זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. יום עמוס, 22 יום לבחירות, שלום לאריאל כהנא, ישראל היום. שלום יערה, כיף להיות פה. תודה, תודה, טוב שאתה כאן, כיף גדול לארח אותך. אנחנו ככה נציג מה יש לנו היום. קודם כל, ראיון, נתחיל, תכף נשמע קצת דברים שאמר היום ראש הממשלה נתניהו ברשת ב', דברים שקצת עשו לי גירודים, בוא נגיד, רק ששמעתי אותם. ולא רק שם, כל הראיונות שבהם הוא מתקבל בכלי התקשורת השונים, דבר מדהים. תכף אני גם אשאל אותך למה הוא בוחר להתראיין שם, וזה בסדר. עוד שאלה טובה. ואנחנו גם נעסוק בפרשת הממד החמישי שחזרה לחיינו, וגם נעסוק בקמפיינים, לפיד שותק, מה קורה עם הקמפיין של בנט, של לפיד, נעסוק בכל הדברים הללו, ועוד ועוד ככל שיותר לנו הזמן, גם נדבר על תוכנית החינוך. מחר זה שלושה שבועות לבחירות. נכון? נכון. מחר היום 22 יום, מחר 21 יום. אנחנו מתקדמים יפה. מעניין עד אתה, מה אתה אומר? האמת? לא יותר מדי. לא? אותי לא, אני לא... תשמעי, פעם רביעית בשנתיים, מה כבר, מה כבר יכול לרגש? קודם אבל... כל, אתה לא מסכים איתי שהמערכת הזאת שונה מכל המערכות שהיו עד עכשיו? תראי, ברור שהיא קצת שונה, אבל בסוף זה ביבי נגד כולם, התוצאות פחות הרדועות, הספרים אותי עם אותו דבר. בנט בכזה לא... כוח, גידון וסמוטריץ' לבד. חכי, בואי נראה בסוף, בנט שהוא במצבו נפלא בסקרים, ראינו. גידון שר זה משחק אחר, אבל זה לא נורא שונה מכחלון, שגם ראינו אותו רץ לבד, אומנם בבחירות של לפני כן. את, בכל מקרה, אני, אולי בגלל הסיירות הלבנות, אני כבר לא נורא מתרגש, מה אני אעשה? טוב, תשמע, אני רוצה להפנות לראיון דברים שנתניהו מדבר היום, מרי גולן. מאשים אותו הרי גולן בפשיזם, לא פחות. תקשיבי, אני שמעתי את כל הרעיון הזה בבוקר בשידור חי. כן, כן. וזה מצטרף לשיחה שהייתה לראש הממשלה, אני לא אומר רעיון, לשיחה שהייתה לראש הממשלה עם אודי סגל, ולדיבור שהיה לו עם יונית לוי. עכשיו תראי, אני, את יודעת, נדבר עוד מעט על הנה-נה-נה וכל מיני דברים כאלה, אני לא בטוח שראש ממשלה צריך ככה לדבר, אבל בתור אחד... שאני חושב כבר, בטח ב-12 שנה האחרונות, נמצא קרוב תוך התא של הכתבים המדהים, ורואה את האווירה ואת היחס לנתניהו, גם ברעיונות האלה, זה לא רעיון. רעיון, תכף יהיה פה ניר ברקת, אנחנו שאל אותו שאלות, נשמע את התשובות, או שנסכים או שלא נסכים, אבל ברעיון, אתה לא נכנס לוויכוח עם המרואיין. אתה לא פורק עליו את העצבים שלך, אתה לא חובט בו את כל מה שמרגיז אותך. הוא עושה טעות שהוא הולך לאודי סגל ולאריה גולן, או שזה משרת אותו? תשמעי, זו שאלה טובה. אני באופן כללי חושב שנתניהו לאורך כל השנים שלו היה צריך הרבה יותר לטפח אותנו, את התקשורת של המחנה הלאומי. אגב, הוא מתראיין, צריך להגיד, הוא מתראיין ב-20 לא מעט, התראיין בישראל היום בסוף השבוע. כן, אבל לא רק רעיונות, את יודעת, יש... נתן כותרת יפה עם החיסונים לילדים? נכון, אבל את יודעת, יש עוד עולם שלם מאחורי הרעיונות שקורה בתקשורת. נכון. ונתניהו פה, איך אומרים, יש מה לשפר. אבל מעבר לזה, תראי, מצד אחד אני חושב שזה עוזר לו, כי דווקא כשהתקשורת חובטת בו, זה עוזר לו בבייס. אבל אני חושב שבשורה התחתונה, שוב, גם האפקט הזה כבר מוצע. זה גם כבר מוצע. ולכן, אם את שואלת אותי, היה הרבה יותר נכון שהוא היה באופן עקבי וסיסטמטי, עובד הרבה יותר עם התקשורת של המחנה הלאומי, כמו שטראמפ בשעתו עבד עם פוקס, עבד עם פריביקון, עבד עם אתרים שקרובים אליו, בכלי תקשורת שקרובים אליו. ונתניהו, אולי בגלל שהוא דור מבוגר יותר, עדיין בשבילו מדורת השבט, זה ערוץ 12, אליהם פונים, שם צריך להביא את הכותרת. אולי זה משרת לו משהו אחר, שוב, אולי זה משרת אותו ברמות אחרות. אתה יודע, האימותים הקטנים האלה, תכף נשמע גם, אבל האימותים הקטנים האלה, ב-12 וב-13, תשמע, אולי זה נותן לו משהו. אני באמת מנסה להבין, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל אני מרגישה שיש משהו תקוע מאוד בקמפיין הליכוד. מאוד תקוע בקמפיין הליכוד, הם לא מצליחים. מה שנקרא, בתקופה הזאת, 22 ימים לפני, הייתי בטוחה שכבר נהיה על 30 פלוס מנדטים, למרות שהקוניס אמר לי הבוקר ברעיון, אנחנו בסקרים הפנימיים 31-32. אז אתה יודע, מסתכלים גם ברבון מוגבר על הסקרים, אבל ציפיתי לראות איזשהו... משהו. אז לכן אמרתי לך שאני לא רואה, לכן אמרתי לך שאני לא נורא מתרגש, כי בסוף אנחנו רואים שהגוש של נתניהו והשותפים שלו, אני סופר את סמוטריץ' ובנט בפנים, כי להערכתי בנט יעדיף לעבוד איתו ביום שאחרי הבחירות, אם זה מגיע ל-61. בסוף זה לא מגיע ל-61. דיברנו על הקטע אצל אריה גולן, בואו נראה את הדברים. חלק קטן מהרעיון אצל אריה גולן הבוקר ברשת ב'. עכשיו, את הוועדים וההסתדרות אתה רוצה לפרק. אתה יודע שבאיטליה של מוסוליני ושנינו אוהבים היסטוריה, קראו לזה פשיזם. אתה יודע את זה. תתבייש, ארי. אני רואה את עצמי כראש הממשלה של כל אזרחי ישראל. אני מביא חיסונים לכל אזרחי ישראל. עוד פעם חיסונים, די. טוב, אלה הדברים. תשמע, לא פחות. אומר לראש הממשלה נתניהו, אתה חוצפן, לא פחות, פשיזם. שקרן. עכשיו, תשמע, מה זה מתכתב? זה מתכתב עם המפגינים הרדיקליים שמניפים את השלטים של הנאציזם והפשיזם וכל האמירות המקוממות האלה, הקיצוניות האלה. לא כולם, אבל אתה רואה את זה. שמי, זה מחפיר. אתה רואה את האווירה. להגיד למרואיין שם תואר, זה כללה
תוך כדי ראיון. אני כבר לא מדבר ראש ממשלה. מה זה הדבר הזה? שוב אני אומר, זה לא ראיון. זאת שיחה, זה פריקת עצבים, זה התחת האשמות, זריקת בוץ, קריא לזה איך שאת רוצה. זה לא ראיון. אני גם ראיינתי את ראש הממשלה, וגם אחרים. אתמול בערב ראיינתי את מרב מיכאלי. אמרה דברים מאוד מאוד מרגיזים. אז מה, זה אומר שאני לא נותן לה לגמור משפט, זה אומר שאני חותך אותה כל דקה. זה לא נקרא ראיון. ראיון זאת אומרת שהמרואיין יושב לצדך או בטלפון, לא משנה איפה, אתה מקשיב למה שהוא אומר, אתה יכול לאמת אותו עם דברים שאולי הוא טועה לדעתך, או שאתה אולי לא מסכים איתו, וכמובן, צריך בראיון לשאול שאלות נגטיביות, זה בדרך כלל גם מביא כותרות. אבל סתם להוציא את העצבים, להגיד לו, אתה פשיסט, אתה שקרן, זה לא ראיון, זה לא ראיון, זה תעמולה פוליטית. בוא נתקדם, אתמול בג"ץ פוסל את הפסילה של ועדת הבחירות, ובעצם מכשיר את ריצתה של אבתיסאם מראענה למפלגת העבודה. מה אתה חושב על העניין הזה? תשמעי, קודם כל היה צפוי, היה ברור שיכשירו אותה. יש פה, אני צריך ללכת לזה נקודה, תגידי לי מה את חושבת על זה. נקודה עמוקה שיש פה. תראי, את מי פוסלים? את מי בג"ץ פסל? אפילו לא את בן גביר. בג"ץ פסל את מיכאל בן-ארי, דוקטור מיכאל בן-ארי, כי אני מלאכפר, קראתי את האמירות שלו, באמת יש שם אמירות שאם הן לא ממש גזעניות, הן על גבול הגזעניות, הכללה נגד הערבים, נגד כל הערבים, נקרא לכל ערביי חיפה. אגב, אני גם בזה חולקת עליך, גם בן-ארי אמר, לקחו חצאי אמירות שלי, חלק מהאמירות בכלל לא אני אמרתי, אז גם אוקיי, את זה אני לוקחת. אז אני אומר, אוקיי. לצורך הדיון, כן? כן. אני קראתי את כל הטקסטים שלו ממש לא מזמן, הלכתי, זה נעשה, זה נורא מאוד עניין אותי. להבין על מה פוסלים ועל מה לא פוסלים. אז נגיד להגיד משפטים שמהם נשמע שכל ערביי חיפה הם גייס חמישי, לי אישית צרם, בסדר? אוקיי. אז את זה בגץ פוסל. אבל כשבא מישהי, חברת כנסת לעתיד, כנראה, ואת יסודות הציונות, יסודות הציונות היא יוצאת נגדם. יום הזיכרון לחללי צה"ל, השואה, זיכרון יעקב, המושבות הראשונות, היא יוצאת נגד זה ואומרת להם שתושבי זיכרון תחזרו לפולין. זה יסודות, את זה בגץ מכשיר. עם זה לבגץ אין בעיה, אוקיי? מה זה אומר בשורה התחתונה? לא לגזענות, הוא יותר חשוב לנו מאשר לא לציונות. ואני אומר, אצלי זה מדליק באמת סימני אזהרה. יפה. עכשיו, תראה, קודם כל צריך להגיד, השופט מינץ, דת מיעוט, אמר שהוא גם כתב בהחלטה בגפי אני... אוקיי, אני מודה שלא קראתי, לא הספקתי. אז הוא אומר ככה, עכשיו, דווקא מינץ יקח והתייחס לאמירה על זיכרון יעקב. תרחיש אפוקליפטי, אומרת אבתיסאם מראענה, תרחיש אפוקליפטי של השמדת זיכרון יעקב. לא להרוג, היא אומרת, לא להרוג את התושבים, כן. אלא לסלק אותם לארצות הברית ופולניה. ומינץ מתייחס לדבר הזה ואומר, זה ערעור מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אבל אוקיי. הוא היחיד שאומר את הדבר הזה. והיום אני שואלת את איתמר בן גביר, אני אומרת לו, תגיד, אם היה אפשר לבטל, או האם, אתה יודע מה, יותר מזה שאלתי אותו, אם תיבחר לכנסת, האם תבטל את סעיף 7א בחוק היסוד הכנסת, שבעצם פוסל מועמדים, הוא אמר, כן, אני אבטל. למה? כי בסוף בית המשפט מסובב את זה נגד המועמדים מימין, נכון. נגד היהודים אפילו, הוא אמר לי, נכון. ולא נגד המועמדים האלה. אתה יודע, אבתיסאם מראענה, עם כל מה שאנחנו, כל האמירות המקוממות, כסיף, יזבק, אחרים אמרו דברים הרבה יותר גרועים. נכון, אבל יש... בגץ לא פסל. אני מסכים איתך קודם כל, אבל אני רוצה להוסיף שני מרכיבים. אחד, היא הצטרפה למפלגת העבודה. נכון. בכל זאת, על כל הסמליות שבדבר הזה וכן הלאה, ולמרות שמפלגת העבודה שלנו זה. ודבר שני, יושבת ראש מפלגת העבודה, מרב מיכאלי, מגבה אותה. כן. מגבה אותה. נכון. עכשיו, אני ראיינתי את מיכאלי אתמול בערב, אמרתי לך, בערוץ אחר, והיא אומרת כאילו, שזה היה גם נקודה, אני חושב שהיא משמעותית, שלפוליטיקאי מותר להתנצל, מותר לחזור בו, והיא אומרת, זה מאחורינו, כי מראענה כבר לא שם ולא בעמדו שהיא הייתה, והיא אומרת, יותר מזה, מראענה בכוונה באה למפלגה ציונית. נגיד שאני מאמין לזה, אוקיי? כן. עדיין, שוב, יושבת ראש מפלגת העבודה, מגבה אמירה שאומרת, עוד ציטוט שפחות מוכר, שאומרת שיצחק רבין ויגאל אלון הם ראשי כנופיה ציונית. ויצחק שדה ושמעון פרס. בדיוק, והם ראשי כנופיה ציונית שגוזלת את האדם, לא יהודה ושומרון, לא בתל אביב שגדלתי, יפו וזיכרון יעקב, אוקיי? את זה מגבה יושבת ראש מפלגת העבודה מרב מיכאלי. בעיניי, לכן למרות שכבר היינו המון פעמים בדיון הזה של ח"כים ערבים, שאומרים דברים בלתי נסבלים ובג"ץ מאשר, פה שוב שני המרכיבים האלה, שמפלגת העבודה ויושבת ראש מפלגת העבודה מגבים אותי, אצלי זה שובר בכל זאת עוד משהו. טוב, מינץ אומר עוד דבר, הוא לא מאמין לחרטה שלה. וזה גם עניין מעניין להתמקד בו, הוא לא מאמין לחרטה שלה, החרטה שלה הייתה מזויפת, היא באה מאוחר מדי, מעט מדי. אני רוצה עכשיו לעבור איתך לקורונה, ותכף נדבר גם על ועדת החריגים. לפני זה בוא נראה דברים של חבר כנסת יעקב אשר היום במליאה. הוא אומר דברים, הוא מביע ביקורת
אלגנטית לאנשי משרד הבריאות, הוא אומר, למה אנחנו לא פותחים, למה אנחנו לא הולכים עם התו הירוק, למה אנחנו עדיין ממשיכים להגביל, בואו נעשה את זה בשכל, אבל צריך להתחיל. בואו נראה את הדברים של יעקב אשר. להרחיב את זה, להרחיב את זה גם לאירועים, לשמחות, אפשר, כשעושים את זה במקום מוסדר, כשעושים את זה עם ההסדרים הנכונים, עם אחריות של אותו בעל מפעיל אולם כזה או אחר, אם זה מסעדות גדולות שיודעות מראש לתזמן את מי מזמינים או לא. לא יכול להיות שאנחנו למעלה מ-5 מיליון אנשים יהיו בני ערובה שאנחנו לא יודעים לכאן או לכאן. אני חושב שהגיע הזמן שפקידי משרד הבריאות ינהלו את הסיכונים בצורה נכונה. כל המשבר הזה הוא ניהול סיכון, אדוני. אין 100%, אין פה משהו שהוא נקי ולגמרי לא קיים. תמיד יכול להיות פרומיל כזה או אחוז כזה, אבל אי אפשר למסמס את הדבר הזה של דרכון הירוק. או שתחליטו שאין אותו. אני אומר לך את האמת, אני כבר די איבדתי את הלעת של לדון בוועדה על דברים, כי אני לא רואה לאן אנחנו הולכים בדיוק. מצד אחד, ממשלת ישראל עשתה פה משהו שעומדות כל ממשלות העולם ומשתאות על ההצלחה הכבירה הזאת. מצד שני, אנחנו לא לוקחים את הבנפיט של זה. אנחנו לא מחזירים 5.5 מיליון אנשים לחיים רגילים. אני רוצה לומר לך, אדוני יושב-ראש, עוד דבר אחד, ובזה אני מסיים. אם היו מרגישים, כל האוכלוסייה, שאותם אנשים שהתחסנו, חזר להם 90% מחייהם השגרתיים שהיה להם קודם, זה היה גורם לכל הפייק של אלה שאומרים שלא להתחסן, לכל אלה שכבר יומיים מטרידים אותי בטלפון שהם נגד הדרכון הירוק ונגד החיסונים, וזה מזימה ממשלתית של ביבי, את כל אלה הם היו רצים להתחסן. היו רצים להתחסן, כי כל אחד רוצה לחזור לשגרת חייו. טוב, אלה הדברים, נעסוק בזה אחר כך, אבל הוא אומר פה דברים לטעמי נכונים, צריך להתעמק בהם, אבל נמהר לחבר הכנסת ניר ברקת הליכוד. שלום אדוני. שלום. מה שלומך? שבח לאל, עובדים קשה, מתרוצצים בארץ, רתומים לקמפיין של הליכוד. אתה יודע, אני לא מרגישה את הקמפיין, אני לא מרגישה את הליכוד, כאילו משהו שם תקוע, ונתניהו, ראש הממשלה נתניהו, לוקח מה שנקרא הכל על הכתפיים שלו, ומנסה להניע קדימה. טוב, קודם כל, יש את העשייה של הממשלה. אני חושב שהקמפיין הטוב ביותר של ממשלה זה להראות שהיא מביאה שלום, ולהראות שהיא מביאה חיסונים, ועכשיו להציג ולהוכיח שהדבר היחידי או הרציני ביותר שיכול להוציא אותנו מהקורונה זה אנשים שמבינים בכלכלה, ולייצר קואליציה הומוגנית של גוש הימין, כי אתה צריך בשביל לפתח את הכלכלה, אתה חייב יציבות, אתה צריך אנשים שמדברים את אותה שפה. אי אפשר ממשלה הטרוגנית לא יציבה, ולכן אנחנו כולנו רתומים לשכנע את הציבור. חברים, אתם רוצים שניצא מהקורונה בצמיחה המהירה ביותר, הליכוד בראשות נתניהו צריכים להוביל את הקואליציה להצלחה. אבל אני מרגישה שעוצרים אתכם, גם היועץ המשפטי לממשלה, גם הפריטטים, השותפים הפריטטים שלכם, עוצרים אתכם גם בתוכנית הכלכלית, עכשיו גם בתוכנית החינוך יש כל מיני טענות וכאלה ואחרות. את צודקת. אז בכל זאת, אז אני חוזר בשלב המסקנה? שרה, לא מצליחים לרוץ קדימה. מה המסקנה? קדימה. המסקנה היא, אסור לחזור לפריטטיות, לסבבים, אסור, הציבור מאס בזה מבין. אני קיוויתי שממשלת האחדות, עם רוטציה ופריטטיות, אולי זה הפתרון הטוב ביותר אין מוצא שהגענו אליו. היום כולנו מבינים שזה לא הדרך. ולכן צריך ללכת להכרעה, לא להשאיר את הדברים באמצע. אבל זה נראה שהציבור לא משתכנע. בסוף אתם להגוש שלכם לא חוצה. אם בנט ועם סמוטריץ' לא חוצה את ה-61 לפי כל הסקרים, ונראה שהתיקו... ולכן אנחנו צריכים להזכיר למתלבטים שהם מגוש הימין. המתלבטים בגוש הימין צריכים להבין. אם הם הולכים לסער בנט, הם לא בעצם סער בנט. הם מצביעים לגוש כזה של מפלגות הטרוגניות, יחד עם, אין להם ברירה, הם יצטרכו ללכת עם לפיד וליברמן, ולהישען על מפלגת העבודה ומרץ. אבל לפחות יהיה ממשלה. חברים, אבל זה לא יעבוד, תראה, מה הם יצליחו לעשות? ירצו להביא תוכנית כלכלית, אלה סוציאליסטים, אלה ליברלים, לא יגיעו להסכמה. ירצו לבנות בית אחד ביהודה ושומרון.
במפלגת העבודה ומרץ ייתנו להם. אבל הם אומרים, אתמול, שוב, אני מזכיר את זה, דיברתי עם מירב מיכאלי, אומרת, אנחנו נשאה, אנחנו נשים בצד את הדברים שמפרדים בינינו ונתרכז. אבל בואו נראה מה הם ישו. הם ישו את כל הנושאים, בוודאי, בוודאי, בנייה ביהודה ושומרון. הם ישו את כל הרפורמות שאנחנו רוצים לעשות בתחום המשפטי. הם לא יצליחו להניע שום תוכנית רפורמה, כי חלקם סוציאליסטים, חלקם ליברלים, הם יתקעו. ולכן, אנשי הימין צריכים להבין שהצבעה לבנט וסער זה בעצם גם הצבעה ללפיד ולמרץ, ואתה מייצר מפלגה. אז הטענה שלך בעצם שכמו שהממשלה היוצאת לא תפקדה בגלל שהייתה דו ראשית, כך יקרה גם הממשלה הבאה, היא פשוט לא תוכל לתפקד. שיתוק מוחלט, כיוון שכל אחד יבוא וירצה להשיג הישגים, ואתה תראה שיש פה שיתוק אידיאולוגי, הם לא יצליחו להניע. כשאתה רוצה לבנות ממשלה שהיא על בסיס הימין, הומוגנית, הרבה יותר קל להניע מהלכים, כי המחנה משותף רחב. בוא נדבר כלכלה. בבקשה. תוכנית סינגפור של בנט. מה היא רלוונטית? תגיד לי אתה, הם מציגים תוכנית כלכלית. אגב, הם מציגים דברים שאתם לא מציגים. אני אסביר רגע שכל תוכנית שהוא מציג היום היא לא רלוונטית, כיוון שאין פיזביליות לממש אותה בלי הליכוד, בראש המערכת עם מפלגה גדולה ויציבה, ואז שבוא, גם לנו יש הרבה מאוד תוכניות, אני יכול להציג יותר תוכניות שמתעסקות בפריפריה, אני עכשיו בשנתיים האחרונות מסתובב ומתעסק איך מרימים את הפריפריה, איך מרימים את הגליל ואת הגולן, את הנגב, את הערבה, איך מסתכלים על חבלי ארץ ישראל. התוכניות האלה, אם את שואלת אותי, בסדר גודל יותר חשוב. אני גם יודע לעשות את זה בקונסנזוס מאוד מאוד רחב. בקונסנזוס, בוודאי במחנה הימין, ואת יודעת מה? גם מעבר לכך. אבל בוא נדבר, בוא נדבר. אני חייבת לשמוע. האם ראש הממשלה מבטיח לך אחרי הבחירות האלה, תיק האוצר? כבר הייתה פעם הבטחה כזאת. זה לא קשור, תראו חברים, אין שום סיכוי לממש אף תוכנית אם אין ממשלה גדולה ויציבה. אבל אני רוצה בכל זאת ברמה העניינית, הורדת מיסים, זה משהו שהוא יכול, אפשר לעשות אותו בתקופת משבר? התשובה היא, ברמה מסוימת אולי כן, זה תלוי מאוד בנסיבות, זה צריך לייצר הסכמה. התוכנית הזאת היא מתנגשת עם הרבה דברים קיימים, ואני מציע בכלל כרגע, כל תוכנית, תקחי אותה ברבון מוגבל. את יודעת, התוכניות שלי אני לא מציג היום. למה? כי אני יודע שכל מה שנציג היום, יגידו, זה תוכניות לקראת הבחירות. אני יום אחרי הבחירות. יציג את התוכניות, שאני עובד עליהן תקופה מאוד מאוד ארוכה, ואני יודע שהן באוריינטציית ימין, ליברליות, שהן פורצות דרך בהרבה מאוד מובנים, אבל זה לא הזמן להציג אותם, כי כל מה שיציג נפתלי בנט. יש לניר ברקת יש תוכניות טובות, אני חייב... גם יהודה ושומרון. גם יהודה ושומרון, ולהרבה מקומות. וניר, באמת, מותר לי לפרגן, יש לו רעיונות יצירתיים, והוא גם הוכיח פה בירושלים שיודע ליישם. אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. דיברנו קודם, לפני שנכנסת לאולפן, על הרעיונות שראש הממשלה נותן בימים האחרונים. עכשיו, יערב, אני ביקרנו את התקשורת. אבל אני שואל אותך, ראש הממשלה מגיב למרואיינים בפקה פקה, ששה ששה, וננה ננה. אתה לא מדבר ככה. כל אחד עם הסגנון שלו, גם בקמפיין, בבחירות, לפעמים לוקחים את זה לקצה, בצורה כזו או אחרת. לכל אחד יש את הסגנון שלו, אני לא אומר שיש נכון או לא נכון. אני ממלכתי, נותן פרספקטיבה רחבה, מכבד אנשים ששונים ממני, מסביר בצורה מאוד נחרצת, למה הקו שלנו הנכון, ולמה חלופה של ערוץ ארבע ראשים, לא שתיים, ארבע ראשים לא רלוונטי. אבל הוא היה צריך להגיד את ההתבטאויות האלה לדעתך או לא? אני לא נותן, אני לא, ברשותך, אני לא נותן ציונים לאף אחד. בקונטקסט הזה, יש לי את התפיסת עולם שלי, ואני משתדל להיות הוגן כלפי אנשים ששונים ממני, ולהסביר עניינית למה אני חושב שהתפיסה של ללכת ארבע ראשים עם הטרוגניות כזאת לא ישיג שום הישג. אתה יודע, השמאל אומר, אתם אומרים בנט ילך איתם, השמאל אומר בנט ילך עם נתניהו והליכוד, ובסוף... שני הצדדים צודקים, לכאורה. לא יודע, תגיד לי... אני אגיד למה. כי השמאל מבחינתו מבין שבנט, אם הוא ישלים ל-61, בסבירות גבוהה מאוד הוא יבוא אלינו, ומבחינתי... יש על מה לדבר. זה יעביר אותנו את ה-61, ויאפשר לנו באופן הומוגני להגשים הרבה מאוד מהאתגרים של הימין במדינת ישראל. אבל אם חלילה הוא לא יהיה איתנו, וזה אנשי הימין צריכים לדעת, לכן אנשי שמאל מובהק בוחרים לפיד, ואנשי ימין מובהק בוחרים ליגוד, ליכוד או שותפים של הליכוד, בוודאות. לכן, כל מי שבאמצע... הסברתי מדוע, אם אתה נותן את קולך לבנט, אז או-או, אתה לא יכול לדעת. וחלילה, אם הוא ילך עם הצד השני, תקבל ממשלה, ממשלת שמאל ושיתוק. אם, ולכן אל תתלבט. תבואו. עמיתך לליכוד ניסים ואטורי צייץ היום מחק, ואחר כך עלה בסגנון אחר, שהוא יתמוך בחוק צרפתי. מה דעתך? בוא ננתק את החוק... חוק שאומר שראש ממשלה לא נחקר בזמן כהונתו, הוא כן דייק ואמר, זה לא יכול על נתניהו. אז בוא ננתק רגע את הרפורמות שאנחנו רוצים לעשות במערכת המשפט, שהן רבות מנתניהו, לא קשור לנתניהו. יש סדרה של רפורמות, צורת שיטת בחירת שופטים, ניתוק בין התביעה
ליועץ המשפטי בממשלה, לנתק ביניהם, ואת היועץ זה משרת אמון של ראש הממשלה, מינוי לכל בכיר, לכל נבחר ציבור, שר, ראש עיר, להרחיב את משרת אמון, לא רק מנכ״ל, גם יועץ משפטי, גם גזבר. טוענים כלפיכם שהרחבה של משרות האמון זאת שחיתות. בדיוק הפוך, אני אסביר. אני הייתי ראש עיר, כשהייתי ראש עיר, היה לי יועץ משפטי לעומתי, לא יכלתי לממש את התפיסת עולם שלי. הוא בא מהשמאל, אני באתי מהימין, עלינו קונפליקטים... מדברים על סילואן, לא יודע אם כולם... על חביליו, נכון, חביליו, חביליו, חביליו. כשהחלפתי יועץ משפטי שהיה בראש שלי, עמדתי בכל הקריטריונים של החוק. אתה גם לפעמים רואה בבית המשפט הגבוה לצדק, החלטות שמתקבלות הן לא לפי, לא רוב מוחלט, נכון? ואתה רואה שאנשים... דיברנו על אבתיסאם מראענה אתמול, ששופט אחד... אתה רואה שיועצים משפטיים ואפילו שופטים מערבים לעתים בתפיסת עולמם, את תפיסת עולמם במערכת השיפוטית שלהם. ולכן, כשנשנה את שיטת בחירת השופטים, אתה תגלה שאנחנו, שופט א' ושופט ב' יפרשנו את החוק אחרת. לכן, הדבר הנכון לעשות זה לאפשר לנבחרי ציבור, יועץ משפטי, אנחנו אמונים על החוק, לפרשן את החוק כפי שאנחנו רוצים להשיג את ההישגים שלנו. תגיד. לכן צריך סדרה של רפורמות במערכת המשפט, לא קשור לראש הממשלה נתניהו. חבר הכנסת ברקת, אני לוקחת אותך לסיפור של ועדת החריגים, עשו תחקיר... סליחה שאני מתקן אותך. תחקיר זה לא היה. זה לא היה. כל זה בהרבה דברים אחרים. אני רוצה שחבר הכנסת ברקת יגיד את זה. לא, בסדר, אוקיי, כן. תודה. תחקיר שנעשה, כתבה, איך שלא תקרא לזה, בחדשות 12, על כל מה שקורה בוועדת החריגים, ותפקוד של גם השר שטייניץ והקוניס שהיו לפני השר הרגב, וגם השר הרגב בעניין הזה. מה דעתך על כל מה שקורה עם ועדת החריגים, גם האמירות על חברי הכנסת החרדים? השיסוי במדינה וההתלהמות נגד החרדים משרת פוליטית חלק מהאנשים, בתפיסת העולם, לצערי הרב, של חלק מהאנשים. וכואב לי הלב. כואב לי הלב לראות את השיסוי. זה בא לידי ביטוי בכתבה. תחקיר זה ללכת ולבקש מידע. והם היו מגלים שהמידע לא מדויק. לעשות כתבה מוטה שמעודדת את העליהום על המגזר החרדי, פשוט כואב לי הלב. אז אולי מישהו הרוויח מזה טקטית פוליטית, עם ישראל הפסיד מהכתבה הזאת. היא לא כתבה הוגנת, היא לא מבוססת עובדות. ולי כואב הלב, אני חושב שאני מחפש את המכנה המשותף בעם ישראל. אני מנסה להבין, אילן לוקאץ' ואורי מסגה ומי שאחראי על הכתבה הזאת, הם מחוברים למה? ליאיר לפיד? כאילו, מה הטיעון פה? שאנשי תקשורת מחוברים לאיזשהו צד פוליטי? הטיעון הוא שהם לא עשו עבודה מקצועית. אם היו עושים עבודה מקצועית, הם היו מגלים שזה לא נכון. מדובר בכלל על ועדה מקצועית. אני מכיר את עבודות המקצועיות האלה. יכול להיות ששם התקלה, צריך לתקן אותה. אבל לנסות לשייך כעבודת זדון ומסכנים, אלה שחזרו מחול, מה אתה רוצה מהם? כאילו, יש פה עליהום על המגזר החרדי במקרה הזה, שהוא לא במקום. אני מכיר את המגזר החרדי. אני רוצה להגיד לכם, אני חייב עובדתית. למה הלאום הזה? ממה הוא נובע? כי זה כנראה מתאים פוליטית לחלק מהאנשים שרוצים להרוויח מהשסע הזה, להעביר קולות. תראה, אנחנו בליכוד עובדים בצמוד למגזר החרדי. לי יצא כראש עיריית ירושלים לכבד, לעבוד יחד. היה לי מתוך 31, 30 חברי מועצה. כל החרדים היו אצלי בקואליציה, ידעתי לעבוד איתם, לדעת מתי להגיד להם לא, מתי להגיד להם כן. הם אחים שלנו, וצריך לדעת לעבוד איתם בצורה מכובדת, לכבד אותם, ואז הם יכבדו אותך חזרה. וכנראה זה לא מתאים לכולם, ולנסות לייצר שסע בין הליכוד לבין החרדים, אולי לצערי הרב זה משרת חלק מהאנשים. יש גם יום אחרי הבחירות, ויום אחרי הבחירות צריכים לעבוד ביחד, ואני טוען שהמהלך הזה הוא... פוגע קשה במרקם של המערכת יחסים, ויום אחרי לנו יותר קשה לפעול ביחד. חבל. אני תקווה שכתבות כאלה לא יצאו עוד פעם. עכשיו, אחרת, ירצו ללכת, לאסוף מידע, לא לנסות לנחש, בוועדה, לראות אם זה נכון או לא נכון. הם היו מגלים שזה לא נכון. ואם חלילה יש שם תקלה, איך מתקנים אותה ועוברים לסדר היום? שעם ישראל, באמת מי שמגיע לו שיחזור, כואב הלב לראות את הכתבה הזאת, היא פוגעת, והיא כנראה שירתה פוליטית מישהו, לצערי הרב, אבל בסוף, חברים, יש גם יום אחרי. אבל אני חושב שירתה פוליטית את הימין, כי זה גורם לאנשים במחנה הלאומי שוב לראות, תראו מה אומרים עליכם במקומות כאלה וכאלה. אני לא בטוחה שהימין הרך, סליחה, חבר כנסת ברקת, אני לא בטוחה שבימין הרך מבינים כמה פייק ניוז הם קיבלו לפרצוף בסוף השבוע האחרון בעניין של ועדת החריגים. אני יכול להעריך איתך בעניין הזה גם עם גנץ, דברים שהוא אמר, יש פה מעגל. אני רוצה ללמד סנגוריה על המגזר החרדי. נכון שהם יודעים, הם חרוצים, והם יודעים לטפל בצרכים של המגזר שלהם. אני מכיר, הלוואי הרבה אחרים שידעו לטפל חרוצים כלפי אנשים שלהם. אבל לבוא ולחשוב שהם עושים איזה חליל על חשבון אנשים אחרים, זה פשוט, אני רוצה ללמד סנגוריה ולהגיד לכל החברים שמתלבטים, חבר'ה, ככה לא בונים
אחדות ורעות בין המגזרים, ואני אומר עוד פעם, אולי זה שירת מישהו פוליטית, אני מאוד מאוד מקווה שדברים כאלה לא יחזרו לעצמם. אני חושב שכל כתבה כזאת, שעם הכותרת 90% חרדים, שאתה מתפרסמת בגרדיאן, בניו יורק טיימס, בוושינגטון פוסט, מדינת ישראל, אתה תוקפת אותה כתבה אנטישמית, וה-IDL, הליגה נגד השמצה, הייתה מגנה אותה על הכללות ואפילו על גזענות. מה שהיה שם, שוב, אני אומר, זה לא תחקיר וזה לא כתבה, זה בעיניי פשוט כתב פלסטר אנטישמי ממש, כמו שניר אמר, נטול בסיס עובדתי, ופשוט פשוט מצער מאוד שזה הנורמות העיתונאיות. חבר הכנסת ברקת, מה אתה חושב על כל הפוליטיקאים שלא ממהרים לקרוא לציבור להתחסן? ששה ביטון אמרה בשבוע שעבר משטר צבאי, ואמרה שנתניהו מחלק את המדינה למחוסנים ולא מחוסנים. היא כן קרה ככה קריאה רפל לצאת להתחסן, אבל הרבה פוליטיקאים, אנחנו לא רואים את זה בראש סדר העדיפויות שלהם, בראש מעייניהם. זה חסר אחריות. אני חושב זה לא החיסון היחידי שיש במדינת ישראל. בזמנו פעם, תוחלת החיים של ציבור בכלל בעולם היה באזור ה-30-40. ובעקבות חיסונים, במהלך רב שנתי, תוחלת החיים של המדינה, של מדינת ישראל והעולם עולה. ולכן אנחנו צריכים להתבסס על אנשי המדע. על ה-FDA האמריקאי ועל הרופאים במערכת הבריאות שלנו, שבאופן נחרץ, רוב מוחלט שם מה טוען, מקצועי זה הדבר הנכון לעשות. עכשיו, אתה לא רק מטפל בעצמך, זה לא חיסון בשבילך. בווירוס, אם אתה לא מתחסן, אתה פוגע גם באנשים אחרים. לכן, האחריות מחייבת לזרום עם הדרג המקצועי, וגם אם זה לא מושלם, מבחינת 98-99%, אתה חייב לעשות את זה. אין חיסון 100%. אתה חייב לעשות את זה אם יש לך אחריות קהילתית ואם יש לך אחריות כלפי אנשים אחרים. אתה חייב לעשות את המקסימום. אבל תראה, אנשים במערכת הפוליטית, אלה נבחרי ציבור, שבאים ואומרים לציבור, הם לא מסבירים לציבור שהם צריכים לצאת להתחסן. עזוב את זה שיש חברי כנסת שהם סרבנים ומופיעים בהפגנות שלהם, אבל זה ממש מסכן את הציבור הישראלי. לכן, אנחנו במדינה כן צריכים לעשות דיפרנציאציה בין מחוסנים ללא מחוסנים, על מנת להגן על הציבור הכללי. וזה לגיטימי לפתוח את השוק למחוסנים או מחלימים, ולדרוש ממי שלא יתחסן, שהוא יכול להוות סיכון, להתייחס אליו אחרת. לא היית מכריח להתחסן עובדי הוראה, למשל? תראי, מצד אחד אתה לא יכול לחייב להתחסן, למרות שבעבר כן עשו את זה. כן. בסדר, אני מוכן לקבל את זה. אבל אתה לא יכול לתת למורה לסכן תלמידים או מורים אחרים. ולכן הדיפרנציאציה צריכה להיות, אם אתה לא מתחסן, אתה בקטגוריה אחרת, הבדיקות עליך, ואולי תלמד בזום, כן צריך להתחשב, אבל המורים שלא מחוסנים, שלא מתחסנים, בכלל, כל הציבור שלא מתחסן, יהיה בקטגוריה אחרת, כי אם הוא לא מקבל את ההחלטה של מערכת הבריאות כמכלול ושל הממשלה כמכלול, אז מה לעשות, הוא לא יקבל את אותם אופציות להיות בקהילות, בהתקהלויות, כמו אנשים מחוסנים ומחלימים. אני חושב שמשהו רחב יותר על הקורונה, תראה, נתניהו הביא את החיסונים, אני חושב שאי אפשר שלא להתפעל מההישג בינלאומי, באמת. אכן. אבל היו הרבה תקלות, עדיין יש תקלות בניהול של הקורונה, אם זה נתב"ג ואם זה דברים אחרים. עכשיו, אומרים היריבים שקודם הזכרת, אותם ממשלה לא הומוגנית, הם היו יכולים לנהל את זה יותר טוב. ואני אשאל אותך שוב, אתה עמדת בראש מערכות גדולות, אתה צוחק. עמדת בראש, כמובן בראש עירייה ובראש החברות הפרטיות שניהלת, הקרנות שניהלת. אפשר לנהל את זה יותר טוב, נכון? יש דברים שהיה אפשר לעשות יותר טוב במשמר קודם הזה. קודם כל, חד משמעית, בדיעבד, כולם צודקים. אתה מכיר את החבובות, הזוג זקני בחבובות, שיושב ביציאה שם למעלה, וכל הזמן מתלונן, עליכם לא יודעים לעבוד, ואיך זה? חוכמה הכי קטנה בעולם. לכן, האתגר הגדול זה להיות חלק. יכל נפתלי בנט להיות חלק. הוא החליט בסוף לא להיכנס לקואליציה. טוב, הוא טוען אחרת, אבל אוקיי, בסדר. בסדר, נו, יחד. לא, בוא לא ניכנס, אולי בתפקידים. בוא לא נסתה, אוקיי. ובשורה התחתונה, זה החוכמה הכי קטנה לבקר בדיעבד. קוראים לזה, באנגלית יש לזה מושג, Monday Night Quarterback. זה כל הזמן החבר'ה מנתחים מה היה צריך לעשות קודם. המשחקים של יום ראשון. חד משמעית, בכל העולם עושים ניסוי ותהייה. ואנחנו לא מושלמים. מי שיגיד לך שאנחנו מושלמים, לא ישר איתנו. היה עירוב של שיקולים פוליטיים בניהול של המשבר, למשל פחות אכיפה במגזר החרדי? אני חושב שהיינו יכולנו להפעיל יותר טוב את השלטון המקומי. זאת אומרת, אני בא מהשלטון המקומי, ואם היית בא ומכניס יותר אחריות לשלטון המקומי, ערים חרדיות לוקחות יותר אחריות על החרדים, ערים חילוניות על החילונים. אז למה ראש הממשלה לא רוצה את זה? לא חשוב, הם הלכו בתפיסת עולם מסוימת, וזה בסדר, ואם אתה שואל אותי, אולי הייתי מציע כמה שיפורים, אבל עוד פעם, זה לא חוכמה בדיעבד. זה אמר בזמן אמת. חיים ביבס, איש הליכוד, אמר את זה בזמן אמת. אבל בוא נסתכל רגע עובדתית. בסדר, בוא נסתכל עובדתית. מה מצבה של מדינת ישראל יחסית למדינות הדומות לנו?
בכל הנושא של תמותה והתנהלות, אתה תגלה, אחד, שיחסית לארצות הברית ולמדינות אירופה, מצבה של מדינת ישראל בנושא הבריאותי משמעותית יותר טוב, גם בניסוי ותהיה שעשינו, גם בפגיעה הכלכלית, במקרו. במיקרו יש לי סדרת דברים שאנחנו צריכים עוד לעשות. אמנות נוספות של הסיוע, חובה לעשות אותם, חבל שהן מתעכבות, נצטרך לעשות אותם מיד יום אחרי הבחירות. אבל ברמת המקרו, הירידה בתוצר הלאומי הגולמי יותר נמוך, הרבה יותר נמוך ממקומות אחרים. בתחלואה, בתמותה, ביציאה מהקורונה, בשבונג שאנחנו עכשיו נכנסים אליו בתחום הכלכלי, כי אנחנו יכולים להתחיל לחשוף את הציבור, אלה שהם מחוסנים, ואלה שכבר... שלושתנו כאן באולפן, צריך לומר. חד משמעית, אז היכולת שלנו לצאת מזה היא הרבה יותר טובה, וזה כן מקרו ניהול. אתה בעד הערכת החלט? אני בעד לשנות את מודל החלט. כן. לאפשר לעסקים שרוצים לקלוט את העובדים שלהם, את החלט להעביר דרך העסקים. ולא להשאיר אותו ישירות לה... מה הגרמני שדובר בזמן? כן, אני בעד לעשות שינוי. ושיפה שעה אחת קודם, זה גם כן מחייב איזושהי חקיקה שאנחנו נחכה לה. אבל על פניו, תראו חברים, לכולם, בכל רגע נתון, אני אספר לך משהו מעניין. לסיום ראש עיר, ממש, כן. שהייתי ראש עיר, הייתי בא לשכונה, עם, מבקש מהם, מה עם הנושאים הכי חשובים? היו באים לי עם 10 נושאים. אני מטפל בתשעה, חוזר אחרי שנה. נו, מה עכשיו? המחסנית התמלה מחדש ב10 נושאים. בכל זמן נתון, תמיד עם ישראל בצדק. רוצה לראות התקדמות ויש לו הערות וזה מצוין על הכיפק. אבל בשביל לממש את זה אנחנו צריכים ממשלה הומוגנית, מובילה בימין באמצעות ראש הממשלה והליכוד, ראש הממשלה נתניהו והליכוד, ואליו אנחנו צריכים לייצר, ואז כולם יוכלו לבוא לידי ביטוי ונוכל לשרת את סדר היום שלנו. אנחנו חייבים להתקדם, יש לך איזה משהו... יש עוד נושא אחד שמעניין אותי, הניסיון של נתניהו. צועקים לי באוזניה, אז ממש... אז אוקיי, בפעם הבאה. נדחה את זה לפעם הבאה. תגובת ימינה לרעיון הזה, אני אקריא את הדברים. כן. כל כך מהר יש להם תגובה? כן, מדינת ישראל תקועה בגלל כישלון מנהיגות מתמשך. הגיע הזמן להיפרד מנתניהו ולהעביר את המושכות לשר ביטחון לשעבר נפתלי בנט, שיחד את העם ויזניק את כלכלת ישראל באמצעות הורדת מיסים. נפתלי בנט, בפעם האלף, מוזמן לבוא לאולפן הזה ולענות על שאלות, ונשאל את כל השאלות, וגם תסביר לי איך תוריד מיסים, אני אשמח מאוד. חבר הכנסת ניר ברקת, תודה שהיית אצלנו כאן. תודה רבה שהערכתם אותי. אנחנו צריכים לסכת פרסומות קצרה, מיד חוזרים, עוד עניינים. חזרנו, בואו נדבר קצת על קמפיינים. אריאל, איך עד עכשיו? בסדר לך פה? באולפן? מרגיש בנוח? אה, ודאי, בברור. תענוג, כן, ניר ברקת. ניר ברקת היה נחמד מאוד, שאלות. אגב, ככה נראה ראיון, כן, אולי בערוצים האחרים שילמדו, ככה עושים ראיון, שואלים שאלות, לא מקללים את המרואיין, יש כל מיני דרכים. אגב, אני חייבת להגיד לך משהו על השאלה שלך, על הפקה-פקה, כל האמירות של נתניהו. אין דרך אחרת לדעתי. בראייה שלי, דיברתם על ממלכתיות וזה, אבל אין דרך אחרת לענות לאנשים שהולכים איתך, אתה יודע, דיברנו על הפשיזם של... של אריה גולן. של אריה גולן. אני מסכים איתך. תתפלי, אני מסכים איתך. אני יודעת, פעם היה אני לא שואל שאלות רק בהתאם להשקפת עולמי. אני שואל שאלות בכל הכיוונים. חלילה לא ביקורת, חלילה, חלילה. לא, אפשר לבקר על המדינה. לא, חלילה, אני רק כאילו חשבתי תוך כדי ואמרתי, איך אפשר לדבר עם האנשים האלה? באמת אני מסכים איתך, ואני אגיד לך שוב, כאחד שרואה הרבה שנים אותו, את נתניהו, ורואה הרבה שנים את היחס של הברנז'ה או של התקשורת אליו, ויודע גם משיחות מאחורי הקלעים של חלק מהאנשים, שמדידים אישיים שלי, מה הם חושבים ואיך נולד רעיון כזה, אני מבין אותו. אני אגיד לך יותר מזה, בשנים הראשונות נתניהו היה מתאפק. הוא היה מתאפק, נכון. כמו שהוא אומר, כמו שהוא קורא לזה, למול הבליסטרות, הוא היה מתאפק. בשנים האחרונות, בפרט מאז 2015, שאז באמת נפתחו, נשברו כל הכללים, זה התקשורת, אז התגייסה, פשוט התגייסה לטובת, וזה בן לי בוז'י. כן. מאז הוא בעצם, אפשר לומר, איבד את הרסן, או הוא החליט שהוא לא מרוסן יותר, והוא יורה בחזרה, בדיוק כמו שאמרתי, עם הפקה, פקה וזה. כן. אני לא, אני אגב לא הבאתי דעה על זה, אני לא, מבין אותו ש... מאוד, אני מאוד מאוד מבין אותו. גם התשובה של ברקת מעניינת בעניין הזה. כן, זה גם. הוא לא רצה לתמוך, אבל גם לא רצה טוב. להסתייג. ואת יודעת, אני אגיד לך עוד משהו, כן. נגיד שהוא ראש ממשלה ניר ברקת, כן. ו-15 שנה ככה יעשו לו כמו שעושים לנתניהו, אני משוכנע שגם אחד כמוהו שבחור מאוד מאופק, בשלב מסוים יגיד, די. ועירה בחזר. מעניין. ככה אני חושב. שלום למשה דבי, יועץ אסטרטגי. שלום. טוב. אריאל, אם אתה נותן לו, אני אתייחס לאריאל, אם אתה נותן לו לניר ברקת להיות ראש ממשלה, הוא לוקח כל דבר, תאמין לי, גם את האלבון. אתה יודע, יש ספר על זה, ריצה למרחקים ארוכים של ברקת, אז בוא נמתין.
בכלל, נכון. מעניין מה יהיה פה עוד כמה שנים, אנחנו לא יודעים מתי נתניהו יסיים את תפקידו כראש ממשלה, אבל יהיה מעניין לדעת מה יהיה אחריו. משה דבי, בוא נשמע מה אתה אומר. תראה, קמפיין הליכוד, שאלתי גם את ניר ברקת בעניין הזה, אני לא מרגישה שהוא מצליח להמרין. נתניהו לוקח אחריו את כל הדבר הזה. אתה יודע, אני מרגישה כמו אלה שלוקחים בתחרויות המסעית, ככה סוחבים את המסעית בתחרויות, ככה אני מרגישה שנתניהו עם הליכוד ועם הקמפיין הזה, לוקח הכל עליו, וכאילו, לא, הקמפיין לא מורגש, לא מורגש, ולא מצליח גם להכתיב סדר יום, נכון לעכשיו. לא, קודם כל, יערה, אני מסכים איתך, הליכוד עם נתניהו ובלי נתניהו, זה לא אותו ליכוד. חד משמעי, נתניהו הוא תופעה, שהיא תופעה עולמית, היא לא תופעה רק במדינת ישראל, צריך להגיד את זה, הוא דבר יוצא דופן. זה נכון מה שאת אומרת, אני מסכים, הקמפיין של הליכוד לא מתרומם. נתניהו החליט שהוא שם את כל הז'יטונים שלו, אם אפשר להגיד את זה ככה, על הסיפור של החיסונים. זאת אומרת, החיסונים ירימו אותו, החיסונים יפילו אותו. אבל, ופה בא אבל, ובגלל זה השאלה המצוינת, זה שיש גבול לכמה שהחיסונים יכולים להרים אותו. כן. אבל הם יכולים להרים אותו, אבל עד מצב מסוים. אני חושב שכרגע הליכוד ממצא את הפוטנציאל שלו, להערכתי, הליכוד יסיים במספר יותר גבוה במנדט ממה שהסקרים מראים. לא, אני חושב שיש הערכת חסר לגבי הנתונים של הליכוד. אני מניח שהליכוד יגיע לסביבות ה-32-33 מנדטים. אנחנו נראה את זה בסוף מערכת הבחירות, אבל כן, הוא לא פורץ. זאת אומרת, אם למישהו יש חלום שהליכוד יגיע ל-38 מנדטים, 36 מנדטים... יש לך איזה עצה לליכוד, לנתניהו, מה הוא יכול לעשות כדי, באמת כדי לקפוץ ל-38 שאמרת? אני לא חושב שזה בר השגה. אני חושב שה-38 מנדטים לא בר השגה, אלא באמת אנחנו נקפוץ לדבר הבא, הוא ישתה לנפתלי בנט את כל המנדטים. זאת אומרת, האפשרות היא זה לחסל את ימינה. זה לא דבר שבנימין נתניהו בדיוק היה מצר עליה, אבל... זאת האפשרות. מהצד השני, לדעתך, אין לו שום דרך להביא עוד קולות. כלומר, מלפיד, שר, ליברמן. אין קולות שמתלבטים בין מרץ, עבודה, אפילו החמישה של בני גנץ, לא מתלבטים בין הליכוד לבין בני גנץ. הם יודעים מה האג'נדה של בני גנץ. זאת אומרת, המאגר הקולות שלו באמת הוא בימין. הוא שם נמצא בימין. אבל זה אותם כרגע 58, 59. לפי, להערכתך, משה דבי, הוא לא יכול להגיע ל-61. הוא קשה לו להגיע. אני לא אומר לא, הוא קשה לו. גם בוא נגיד איפה עוד יש לו מאגר קולות של 4 מנדטים שהוא לא ייגע בהם. זה בציונות הדתית של סמוטריץ' ובן גביר. כן, זה ברור. יש סיכוי שנראה את גנץ יושב שוב עם נתניהו? אתה יודע, בוא נשאל את זה אחרת. מה יותר גדול אצל גנץ, שנאת נתניהו או שנאת לפיד? אני חושב שגנץ לא יישב עם נתניהו. אני חושב שאת הטריק הזה הוא עשה פעם אחת והוא שילם עליו מחיר מאוד כבד. אם לבן אדם יש רצון להישאר בפוליטיקה, הוא לא יכול לחבור לנתניהו. גם במחיר בחירות חמישיות גנץ לא יישב איתו? אני יכול להיות. קודם כל, התשובה היא כן, ואבן סדאט, יש אלטרנטיבה. זאת אומרת, אלטרנטיבה בלי... לפיד. צריך להגיד משהו. אין סיטואציה שהרשימה המשותפת נמצאת באיזושהי קואליציה. זה לא קיים. למה? למה? כי היא לא באמת במשחק הישראלי. גם אם ביבי שהכשיר כרגע את הרשימה האסלאמית, צריך להגיד את זה, אפשר להתעלם מזה. ההישג של ביבי מצד אחד... תראה, נתניהו אומר, אני לא יישב עם מנסור עבאס. זה ההבדל. נתניהו אומר, אני לא יישב עם מנסור עבאס. לפיד אומר, אני כן יישב בתמיכת המשותפת. אז תסדר לי את המשוואה. אבל אנחנו עושים פה עתה, בואו, נקיים דיון. יאיר לפיד לא ירכיב את הממשלה הבאה. היריבים האמיתיים באמת של נתניהו בסופו של דבר, וזה הקושי הכי גדול שלו. שר ובנט. בואו, זה גדעון שר ונפתלי בנט. זה בעצם הקרב הגדול שלו. בעצם קמה לו מפלגה שהיא ימינה ממנו. זה האתגר הגדול שלו. תגיד, מה תקוע בקמפיין של... רגע, אנחנו יכולים לשחק את המשחק שכאילו יש שמאל, אבל אין שמאל באמת, כאילו, מהבחינה הזאת. אין אפשרות לשמאל לחזור לשלטון. אז לפי דעתך, משה דבי, יאיר לפיד מהבחירות האלה בכל מקרה לא יוצא ראש ממשלה? אני חושב שיכול להיות... אולי, אתה יודע, הסיכוי של יאיר לפיד להקים ממשלה הוא יותר נמוך. הסיכוי של גדעון סער ונפתלי בנט להקים קואליציה, אנחנו מדברים על להקים קואליציה, הרי באמת, אריאל, אתה יודע את זה, אתה פה מבני. הסיכוי שלהם להרכיב קואליציה
הוא יותר גדול. צריך להגיד עוד משהו, המפלגות החרדיות לא נתנו גט קריטות, לא לנפתלי בנט ולא לגדעון סער. הם כן נותנים גט קריטות ליאיר לפיד. אבל המספרים, עכשיו... המספרים, משה דבי, המספרים, בנט וסער לא יכולים לשבת לבד בקואליציה, אתה יודע. הרי החרדים לא ישבו עם ליברמן, לא ישבו עם לפיד. משהו פה צריך, נכון. מישהו פה צריך לסדר את המספרים. נכון, אבל והמספרים יכולים להסתדר. זאת אומרת, יש פה אלטרנטיבה. תראו, רוב הסיכויים, אתם שואלים אותי, זה יש מצב כרגע, עוד הפעם, אנחנו נראים נכון לעכשיו, צריך לדעת מה יקרה עוד שבועיים, יכול להיות אנחנו נראה טרנד. אבל אם המספרים הם כמו שהם, שנתניהו יושב בערך כרגע על 58-59 מנדטים, אלה המספרים, אפילו עם בנט איתו, זאת הנקודה, אני יוצא בתוך נקודת הנחה שבנט איתו, זה המספר. יהיה לנתניהו מאוד קשה להרכיב ממשלה. עכשיו, מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לעשות לפרק, מאחת הממשלה, הוא ינסה לפרק, אבל אני חושב שה... מה שמביא אותנו, אתם יודעים לאיזה תרחיש. מה שמביא, אם נתניהו מצליח למנוע מסער ובנט להרכיב ממשלה, אנחנו מגיעים לבחירות חמישיות, שאחריהם, אם יהיה שוב ברוך, בני גנץ, בגלל החוק ממאי 2020, הופך בנובמבר הבא להיות ראש ממשלה, זה חוק ניסוד. קצת רחוק, אבל יכול להיות. גם אם הוא לא חבר כנסת, זה הגיע לפתחו של בגץ. הוא יהיה חבר כנסת, הוא עובר, הוא עובר. אבל אריאל צודק. אריאל צודק, הניתוח שלו נכון, בקונסטלציה הזאת, בני גנץ יהיה ראש ממשלה. אני חייב להגיד לך שאני אומר את זה, זה נשמע לי מופרך לגמרי, זה כמו להגיד שמחר אני במאדים. המציאות הישראלית והפוליטיקה הישראלית יכולה להביא אותך לכל מקום, אבל שוב, הוא צריך להיות חבר כנסת בשביל זה, וגם היועמ"ש בסוף ובגץ אולי יחליטו בעניין הזה. את לא חושבת שבגץ יפסוק נגד בני גנץ, לא? לא יפסוק, אני... קשה לי לראות את זה מגיע לשם. יערה, אני פה מסכים עם אריאל, אין סיכוי, זאת אומרת, שמרו את הכל עד הרגע האחרון, אז עכשיו מגיע הרגע שטוב, אם הוא חבר כנסת, לא יצליחו לטרפד לו את זה. כן. זה כבר משהו אחר שבושה לי, אי אפשר לעשות את זה. הנקודה, אני חושב שהדיון החשוב הוא למה הליכוד לא מצליח להתרומם. אבל אני רוצה להגיע איתך לשר, אני מפספסת איתך את כל ה... בבקשה, שר, כן. גם שר, תקוע אפילו בירידה. מה קורה שם בקמפיין? כי אין הרבה מאיפה לקחת לאף אחד. אין, די משעמם. אנחנו בריבוי מפלגות. צריך להגיד את זה. זאת אומרת, תראו, עוד משהו, מפלגה שלא מתייחסים אליה. ירון זליכה. נכון. ירון זליכה, אם הוא רץ עד הסוף, זה בין 2.5-3 מנדטים שהלכו. נניח שאני, הקונסטלציה, איך נתניהו כן יכול להיות ראש ממשלה, זה אם ירון זליכה רץ עד הסוף, בני גנץ רץ עד הסוף, שניהם לא עוברים את אחוז החסימה, נכון. זה אומר שהליכוד יקבל בערך בין 3-3.5 מנדטים, משיטת בד אירופ. כן. אז ששאלתי אותי מקודם, איך אני כן רואה את זה קורה, ולמה אני חושב שיש פה ערכת חסר, זה בגלל הדבר הזה. כן. עכשיו, אם... חס וחלילה יקרה בצד השני, בן גביר וסמוטריץ' לא יעברו את אחוז החסימה, אני מאמין שהם יעברו את אחוז החסימה, אבל נניח... אהבתי את החס וחלילה, משה, אתה ממש... אבל נניח אחרת... אולי משה עבר לצד ואנחנו לא יודעים. תשמע, לסיום, בוא נדבר על השתיקה של לפיד. לפיד עובד נכון. עובד נכון, אה? הוא עובד מאוד נכון, הוא לא צריך... חוץ מהשמש, שחוץ מזה שהשמש שלו דומה לסתם עיגול כתום, פרגן לו את כל השאר. לא, אבל תחשבו עוד משהו, כאילו, מה הוא עושה? אתם, יש הרבה, אתם יודעים, את המעברוני מסכים שאתה יכול להיכנס ל-N12, לערוץ 20, לכל הטלוויזיות שאתם נכנסים, לכל האתרים שאנחנו רואים, כן? כן. אז הוא נמצא שם במעברונים. אני חושב אז יכול להיות שהוא לא מגיע לפריים טיים, הוא לא מגיע היום בשעה 8 ויושב בערוץ 20 בטלוויזיה, אבל אתה כן רואה אותו. הוא לא בדיוק נפקד. תגיד, אבל, לא... אבל יכול להיות שאתה יודע, השבוע, השבועיים לפני הבחירות, נראה את לפיד מגיע לאולפנים, מנסה לשתות מנדטים מלפיד, סליחה, מגנץ, או אולי ממרץ ומפלגת העבודה, או כדי מסער. להיות יותר גדול. אגב, אולי מסער. כן, אולי מסער, לא טוב, לא יודע אם הוא יצליח. אבל השאלה אם לפיד ישמור על השתיקה הזאת עד הסוף, או שאנחנו נראה איזה שינוי לקראת הסוף. הקולות של לפיד, כדי להעביר אותו מעל 20 מנדטים, נמצאים אצל נפתלי, אצל בני גנץ. שם נמצאים הקולות שלו. בכל הסקרים, בכל המחקרים, שם זה קיים. לא, יש לו גם אצל שר, יש לו גם אצל שר, אחרת אנחנו... בעיקר, אני אומר לך בקריאת נתונים, רוב הקולות שלו, אני לא אמרתי שאין אצל שר. כן, כן, כן. אתם יודעים, גם אין מעבר ישירות, זה תמיד מעבר ממפלגה למפלגה. רוב הקולות שלו באמת, של להעביר אותו מעל 20 מנדטים,
זה אם בני גנץ ירד מהמשחק. אם בני גנץ ירד מהמשחק, הוא ביד עובר מעל 20 מנדטים. כן. זאת אומרת, זה מאוד משמעותי. זה לא, אין לו, אין לו הרבה קולות. יש לו, יכול להיות, יש לו מנדט, חצי מנדט, אצל גדעון סער, אבל אין לו אצל גדעון סער 4 מנדטים. יש לו 4 מנדטים שאם בני גנץ יורד מהמרוץ, רובם, נגיד ככה, 90% מהם, ילכו ליאיר לפיד. אז אם בסופו של דבר, אני אגיד משהו שאני חושב שלא יקרה, בני גנץ ירוץ עד הסוף. בני גנץ לא יפרוש מהמרוץ. אני איתך בעניין הזה, אני לא חושב שהוא יפרוש. אני גם חושב. אתה יודע, השאלה איך הוא יכתב בספרי ההיסטוריה של השמאל, זו השאלה. זה יכול להיות שם פיצות רציני. אין איזה חשיבות. מה זה אני חשיב? אם אנחנו מסתכלים בסוף על 4 הבחירות האלה, התחושה שלי שבפעם הזאת הסיכון לנתניהו לא להישאר ראש ממשלה אחרי הבחירות האלה, בהשוואה לשלושת הקודמות, הפעם הוא הכי גבוה. אתה מסכים? עד חד משמעות. אני חולקת עליכם, אני בסיבוב ראשון חשבתי אותו דבר, חולקת עליכם. כאילו, כל פעם זה... אז אני אגיד מה, יערה, אני אגיד משהו. אני בשלוש מערכות הבחירות הערכתי בכל רעיון שנתניהו יהיה ראש ממשלה, וזה אכן קרה. יש לך מפלגה שהגיעה ל-35 מנדטים נגדו, זה היום לא קיים. פעם ראשונה, פעם... תראו, נתניהו זה במערכת הבחירות השלישית, הוא לא יצטרך להרכיב ממשלה, אם בני גנץ לא נותן לו את זה. נכון, אמת, אמת. אני רוצה להתעלם מזה. הוא לא יצטרך להרכיב ממשלה, בואו, אנחנו... זה היה המצב שלו. עכשיו בואו, זה באמת, אני מסכים עם אריאל, עם הניתוח שלו, זה באמת פעם ראשונה שיש לו איום ממשי. אני לא אמרתי שהאיום יקרה, אבל יש לו איום ממשי, כי... יש תרחיש ממשי לממשלה. אני אגיד משהו אחרון. חברים, לסיום, אנחנו חייבים להתקדם. משפט אחרון, בבקשה. יש, מי שיצר את הדיסטרפשן בכל המערכת הבחירות האלה זה גדעון סער. בלי גדעון סער היינו עכשיו יושבים באולפן, ועושים את אותו שיח לנפתלי בנט, אין ברירה, חייב ללכת בסופו של דבר עם בנימין נתניהו, עם גוש הימין, הוא לא יכול ללכת אחרת, לא, אין סרט כזה, הוא לא קיים מבחינתו. ולכן גדעון סער הוא מחולל הדיסטרפשן, הוא הגדול בסופו של דבר, הוא זה שאומר, יש מפלגת ימין, בואו, לא קיים ציבור שמאל בישראל יותר, זה נמחק. כן. אנחנו, כל העם, הרוב, עבר מרכז ימינה, שם זה נמצא. אם אנחנו יכולים להגיד, לשחק את המשחק ולהגיד, זה שמאל, זה ימין, אבל אנחנו יודעים את האמת, זאת אומרת, הציבור נמצא מרכז וימין, שם הוא נמצא. משה דבי, 22 ימים עוד לפנינו, ונמשיך להיות בקשר. תודה רבה. תודה רבה. בבקשה. תודה לכם. טוב, אריאל, משהו שכמעט... את יודעת, אני חושב, סליחה שאני זה, אני חושב שעדיין לא פוליטיקה. בסוף השאלה, אני חושב, תהיה לסער, מה הוא רוצה יותר? להיות ראש ממשלה בעצמו, ואז הוא יריב עם בנט, ואף אחד מהם לא יסכים, ולכן יגיע לבחירות חמישיות. כן. או שהוא רוצה יותר להוציא את נתניהו מבלפור. נו, מה התשובה? ואז הוא יוותר לבן... מה התשובה? לא יודע, האמת, אני חושב שהוא יותר רוצה להוציא את ביבי. אני מסכימה איתך. ולכן הוא עשוי לוותר לבן. עכשיו תיקח את ימינה. בתוך ימינה, יש לך שניים מובילים, שקד ובנט. להערכתי, שקד יותר רוצה להיות בתוך הליכוד, ובנט יותר רוצה להוריד את נתניהו. טוב, אני דווקא לא חושב שבנט רוצה כל כך להוריד... להוריד פוליטית, שלא יתפרש אחרת. כן, כן, ברור. אני לא חושב שבנט רוצה... אני חושב שבנט... אצל בנט אולי זה הפוך מסער. אני חושב שבנט רוצה יותר להיות ראש ממשלה, מאשר להיות אנטי-ביבי. ולכן, אגב, את רואה שבקמפיין הזה הם עשו משחק מאוד חכם, הוא מוצב את עצמו באמצע, הוא לא אמר נגד ביבי, הוא לא אמר בעד ביבי, הוא שאב לא מעט קולות. כן, אבל תראה, זה מנגח אותו בשני הצדדים. היום דרוקר כותב מאמר על בנט. כן, אבל הוא מחזיק מעמד. מנגחים אותו בשני הצדדים. אני לא בטוחה שהוא יחזיק מעמד. יש עוד 3 שבועות, לדעתי, זה הולך להתרסקות. יכול להיות, הכל יכול להיות. בסוף את רואה שהדבר הזה מחזיק מעמד כבר הרבה מאוד שבועות. הם אגב טוענים, בימין הטוענים, באופן מובהק, שהבוחרים שלהם או התומכים שלהם, זה אנשים שאדישים לשאלה מראש הממשלה. הם רוצים פתרונות לקורונה, הם רוצים זה. זה מה שהם טוענים. קשה לי להאמין, וגם האמירה שלו שהוא לא יושב תחת לפיד באה בעקבות אותם סקרים פנימיים שהם הבינו שלפיד עושה להם נזק אם לפיד יהיה ראש ממשלה לבוחרי ימינה. טוב, אני רוצה לדבר איתך על משהו שלצערי לא נמצא במוקד של הבחירות הללו, וזה החלת הריבונות. כן. ואתה תרחיב יותר, איך הגענו למקום הזה שבסופו של דבר, לפני שני קמפיינים, זה היה בסיס של מערכת הבחירות, והיום הדבר הזה כאילו התפוגג לחלוטין, ואנחנו יודעים ביידן, נשיא חדש, ו... נכון, טוב, מה שנקרא, תודה על השאלה. אז ככה, קודם כל, באמת לפני שנה וקצת, גם במערכת הבחירות הקודמת, הריבונות, מה שנקרא, הסיפוח, היה במרכז סדר היום, כמובן הבטחות של ראש הממשלה,
פעם ועוד פעם לעשות את זה. עכשיו, אני מטעם ישראל היום, לפני שנה, הייתי בטקס בבית הלבן, שבו הנשיא ראית טראמפ... ראית את הריקודים, מה שנקרא. אני הייתי הרוקד. הנשיא טראמפ אמר, אני אשר לכם לעשות את זה. ראש הממשלה, בתדרוך שנתן לנו העיתונאים, תדרוך און רקורד, שנתן לנו העיתונאים בבלרה, הוא שמר בישיבת הממשלה הקרובה, אני מביא את זה. וכידוע, בסופו של דבר, הריבונות לא יצאה אל הפועל. וכאחד שהנושא מאוד מאוד חשוב לו, והיה באירועים עצמם, הלכתי אחורה. כתבתי תחקיר לא מזמן מתפרסם בישראל היום, ורציתי לבדוק איפה בעצם זה התפשל, איפה זה נתקע. אחרי פרסום התחקיר, עוד כמה אנשים התקשרו אליי וסיפרו לי עוד כמה דברים מעניינים, אז השבוע אני עכשיו עושה פרסומת, ויום חמישי בעזרת השם אני עושה הרצאה דיגיטלית, אני אשמח מהמאזינים, הצופים שלנו, מי שירצה להצטרף, פרטים בפייסבוק שלי ובטוויטר, סוף הפרסומת. חפשו אריאל כהנה. כן, מי שחפש אותי אז ימצא קישורים. בכל מקרה, אז רציתי באמת ללכת ולבדוק איפה זה נכשל ואיפה זה נתקע. ובסופו של דבר, המסקנה שלי, שכמו הרבה דברים בחיים, זה לא תשובה אחת. יש פה הרבה דברים שגרמו למהלך הזה בסופו של דבר להיתקע. היו דברים בין נתניהו לטראמפ שגרמו לעסק קצת לחרוק. היה חוסר תיאום בתוך הממשל האמריקאי. אתן לך דוגמה אחת. ביום שבו נתניהו הגיע לבית הלבן, ואמור היה, ובעצם היה אמור לסגור את כל הדברים עם טראמפ, באותו יום, היה שיא תהליך ההדחה הראשון של טראמפ. אנחנו כן. שוכחים את זה, כי הסתכלנו מהזווית הישראלית, אבל באותו יום אני זוכר את עצמי יושב במלון בוושינגטון, ורואה שהתקשורת האמריקאית לא מעניין אותה בכלל שביבי בעיר, מעניין אותה האם ג'ון בולטון יגיע להעיד נגד טראמפ בסנאט. אז טראמפ הראש שלו היה שם, ולכן פגישת תאום אחרונה, שהייתה אמורה להיערך בתוך הצוות האמריקאי באותו ערב, לא התקיימה. היא נקבעה בלוז, מדהים. והיא לא התקיימה. ולכן היה חוסר תאום בין קושנר לבין פרידמן. ובקיצור, אני דימיתי זה, תדעת, לחללית, ראינו את זה לצערנו באסון של אילן רמון, אתה לא מבריג בורג אחד עד הסוף, ובסוף הכל מתפרק. כן. זה בערך מה שקרה שם. וצריך גם להגיד על ההתנגדות בארץ, גם משמאל, גם מימין. נכון. המפות שלא היו עד הסוף מהודקות, ויש על זה, הייתה על זה ביקורת מאוד גדולה. נכון. אז קודם כל, שאלת המפות היא שאלה מצוינת. ופה זה חונה אצל נתניהו. נתניהו לא סגר את המפות כמו שצריך, ואני גם היה לי הזדמנות לשאול אותו על זה בטיסה לארץ, בדרך חזור. ואגב, פה אין לי תשובה טובה למה הוא לא סגר את המפות כמו שצריך עד הסוף. אני אדבר גם על זה בהרצאה, הוא הטיל אגב נתניהו והשמאל, נתניהו הטיל על שני אנשי שמאל לסרטט את המפות הראשונות, והצודקת שאחר כך זה גרם להתנגדות בימין, כשהבינו מי סרטט את המפה הראשונית. אז גם הדבר הזה לא נסגר עד הסוף. וכמו שאת אומרת, כמובן שבני גנץ וגבי אשכנזי שהתגאו בזה שהם טרפדו את הסיפוח, כמו שהם קראו לזה. זה היה תדרוך. היו פה הרבה דברים ביחד. כן, זה היה תדרוך בהתחלה אצל יוסי ורטר בלי שם, ואחרי זה עם שם, בכל הכוח. גבי אשכנזי טרפד את הריבונות. ככה זה תמיד עובד. אגב, בעניין הזה, רק תראה את הפרדוקס. הסיפור הזה עם המפות של תוכנית המאה, אני לא יודעת אם באופן ישיר, אבל אתה יודע, אחרי כמה גלגולים הגיע בסוף הקמפיין והדרישה של הכרה בהתיישבות הצעירה. ואחר כך אנחנו רואים אם אלה שתרפדו את תוכנית המאה, בסוף ינקל לויץ' ומיכאל ביטון ואחרים, דווקא אמרו כן להתיישבות הצעירה, בגלל, אתה יודע, כל אחד וסיבותיו, עניינים הומניטריים וכולי, אבל זה יצר פה איזשהו מעגל מוזר, אגב, בסופו של יום. אגב, ובימין, כן, סמוטריץ' ויוסי דגן התנגדו לריבונות. נכון. אוקיי? באים כבר הולכים על ה... וגם זה קלקל. אני יכול להגיד לך עוד דבר, האמריקאים על אותם אגפים בימין שהתנגדו, זעמו זעם שאין לתאר. אז הרבה הרבה דברים לא הצליחו שם, ושוב אני... טוב, את ההמשך, את ההמשך. בדיוק, אני אשאיר כמה דברים להרצאה. חברים, אנחנו נוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אבל חוזרים עם עוד הרבה עניינים, גם במד החמישי יהיה לנו כאן עיסוק מעניין, ועוד ועוד. תחזרו אלינו. חזרנו, אנחנו רוצים עכשיו לשוחח עם יובל ארד, ראש המועצה המקומית, כוכב יאיר צור יגאל. שלום, שלום. שלום יערה, צהריים טובים. טוב, אנחנו רוצים לדבר איתך על מה שקורה במערכת החינוך, ועל כך שיש את השאלה האם מחויבים אנשי ההוראה להתחסן. והדבר הזה צף ועולה שוב ושוב, ומגיע לפתחם של ראשי המועצות והרשויות. איך אתה רואה את הדברים? אני קבעתי לפני שבועיים, ערב חזרת התלמידים לבתי הספר, מדיניות שלפיה אנשי צוות חינוך שהם עובדי מועצה, כלומר סייעות וסייעות אישיות, אם לא התחסנו, יחויבו לבצע בדיקות קורונה ולהציג בדיקה שלילית,
כתנאי לכניסה למוסד החינוכי. הצד הזה נועד להגן על התלמידים וגם על העמיתים, על צוותי החינוך הנוספים, בשעה ששיעור המתחסנים בקרב צוותי החינוך אצלנו ביישוב עומד על כ-90%, לדעתי כבר גבוה מזה. כמה כלל התושבים? סליחה? כלל התושבים בכוכב יאיר צור יגאל? 90% זה כלל צוותי החינוך, אחוז המתחסנים בקרב התושבים הוא דומה, הוא 88%. וואו. המדיניות הזו שקבעתי התקבלה באהדה רבה על ידי ההורים כמובן, אבל סייעת אחת שבחרה לא להתחסן וגם סירבה להציג בדיקת קורונה, עתרה לבית הדין לעבודה, בית הדין קיים דיון בשבוע שעבר, וקבע שהיא תישאר בביתה עד לדיון נוסף, שיתקיים ביום רביעי הקרוב. תראה, אני חושב שצריך להסתכל, להפריד את השאלה בין החיסונים ובין הבדיקות, אלה שני תהליכים שונים, אבל בסך הכל, בבסיס הטיעון שהוא דומה לשני הדברים, צריך לשים על כף המאזניים מצד אחד את הזכות של התלמידים לחיים, שהיא זכות יסוד, שמוכרת בסעיף מספר 1 בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הזכות לחיים לא נופלת מהזכות של אותה סייעת לפרטיות, ובית הדין נדרש לאזן ולשקול בין שני העברים האלה. מה המצב בקרב המורים? כי דיברת על העובדים שלך של המועצה. מה המצב בקרב המורים בצור יגאל? בכלל המורים, אמרתי, כלל המורים, הסייעות, צוותי החינוך, אחוז המתחסנים הוא למעלה מ-90%. אוקיי, עד כאן אני מסכימה איתך בכל מילה שנאמרה, אבל מה לעשות? החוק לא תומך במה שאתה אומר, בטענה שלך, שאתה יודע, אותה סייעת, בסופו של דבר, לא, אסור לפי החוק להגיד לה, אל תבואי לבית הספר. אני חולק עלייך. אני חושב שבשני מקומות החוק תומך בעמדה שלי. פעם אחת, כמובן אמרתי, בזכויות היסוד, הזכות לחיים של התלמידים, במקרה שלנו מדובר בתלמידי חינוך מיוחד, בבית ספר יסודי, שהשליחה שלהם לבידוד עלולה להיות עומס רגשי ונפשי גדול מאוד כשמדובר בתלמידים של חינוך מיוחד. אבל בצד השני, לראש רשות יש סמכויות שנקבעו בחוק בין היתר לשמירה על בריאות הציבור, לנקוט צעדים לשמירה על בריאות הציבור, סעיף 146 בצו המועצות המקומיות, והסעיף הזה קובע את האחריות לשלום הציבור כולו, וכמובן שהפרט נכלל בתוך הציבור, אבל לא בכדי הדגש הוא על הציבור, והסמכות שלי היא כראש רשות, היא לנקוט בפעולות שנדרשות. תשמע, מר ערד, סליחה שלוקחת אותך ליותר מדי לשיח המשפטי, אני רואה שאתה שולט בפרטים, ואני אומרת לך שגם בזה אני מסכימה איתך, אבל מה לעשות שרק לפני שבועיים נאמר כאן על ידי הייעוץ המשפטי של הממשלה, שצריך להעביר את הדברים בחקיקה, אם רוצים להגביל צוותי הוראה, לא להיכנס לבתי הספר. כלומר, היועץ המשפטי לא תומך בעמדה שלך, זה מה שאני רוצה לומר. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, עורך דין רז נזרי, קבע בחוות דעת מה-18 בפברואר, שישנם נסיבות, ישנן נסיבות מיוחדות, שבהן לא ניתן לשלול את האפשרות שיוטלו מגבלות, ופתח פתח לא לחכות לחקיקה, אמנם הייתה חוות דעת מוקדמת שלו שגרסה אחרת, אבל חוות דעת מה-18 בפברואר פתחה פתח לדבר הזה. עכשיו אני אומר, בסופו של דבר צריך גם להפעיל היגיון. ראשי הרשויות במשבר הזה, מאז חודש מרץ 2020, עומדים בחזית. אנחנו אלה שרואים את צורכי הפרט, אנחנו מתמודדים עם הקשישים, עם הצורך לעזור לניצולי שואה, לערירים, למשפחות של ילדים עם צרכים מיוחדים. אנחנו רואים את האוכלוסיות בסיכון, ואנחנו נדרשים באמצעות מחלקות הרווחה ומחלקת החינוך לתת להם מענים. וראשי הרשויות במשבר הזה עומדים מול הציבור, מול הפרט, ואמורים לתת תשובות. ואני חושב שהשנה הזאת הייתה שעתם הגדולה של ראשי הרשויות. ובהרבה מאוד מקרים, עמיתי ואני, כל אחד ברשות שהוא מוביל, נקטנו באין סוף פעולות שהקדימו את צעדי הממשלה. קחי לדוגמה את הנושא של החקירות האפידמיולוגיות. כן. הרשויות המקומיות, אנחנו ביצענו חקירות אפידמיולוגיות הרבה לפני שהוסמכנו לכך בחקיקה, וקטענו את שרשרות ההדבקה. גם במקרה הזה, ראשי הרשויות מובילים את המהלך של להגן על התלמידים בבתי הספר. יכול להיות שאני הייתי מהראשונים בעניין הזה, אבל אני רואה שבימים האחרונים מצטרפים ראשי רשויות נוספים, וקובעים נורמות דומות.
עכשיו, בצד השני צריך לשים לב, הסייעת לא נפגעה, אנחנו התחייבנו מראש, וגם הודענו את זה בבית הדין. שכרה משולם גם כשהיא יושבת בבית. כן, אבל זה, אפשר גם לדון בזה על חשבון הציבור וכולי, אבל אני שמה את זה בצד, הבריאות יותר חשובה מהכל. אני חייבת תשובה בקצרה, כי אנחנו חייבים לסיים. האם ביולי אתם ערוכים לפתוח, כפי שתוכנית שר החינוך וראש הממשלה, לפתוח את מערכת החינוך ביולי? אני תומך כמובן בהארכת שנת הלימודים עד סוף יולי, אני חושב שזה מהלך נכון. בשנה שעברה מערכת החינוך פעלה עד 6 באוגוסט, אני רוצה להזכיר, וכמובן התוכנית שהציג משרד החינוך, שר החינוך וראש הממשלה, התוכנית שהציגו אתמול, מדברת על אפשרות שהמורים יעבדו בתשלום נוסף, זה כמובן האפשרות המועדפת, אבל אנחנו ברשויות ערוכים גם עם תומכי הוראה, כדי לתת מענה לתלמידים. יפה. בתקופת הקיץ, אני חושב שזה מהלך שהוא נכון, שהוא נדרש, ההורים מצפים מאיתנו לתת מענה, הם משוועים לחזור למעגל העבודה, להתפרנס, ואנחנו, ראשי הרשויות, צריכים לעשות כל מאמץ, גם תוך השקעת משאבים נוספת ממקורות הרשות, כדי לדאוג שהדבר הזה יקרה, ואנחנו נעשה את זה. יובל הרד, היה מעניין מאוד לדבר איתך, ראש המועצה המקומית כוכב יאיר צור יגאל, תודה רבה. יש לי הרגשה שהסיפור תודה, הזה יגיע לבית המשפט העליון. מה? נכון, אני אומר, הסיפור הזה יגיע לבית המשפט העליון, לא בבית דין לעבודה, יכריעו בשאלה אם ראש רשות יכול לאכוף על עובדת יכול לאכוף על עובדת. הוא אומר פה דברים מאוד מעניינים. הוא למעשה אומר, יש לי, הזכות לחיים עולה על הכל, אולי כדאי שבממשלה ישמעו את הדברים האלה, הזכות לחיים עולה על הכל, והחוק איתי, כך אומר ראש המועצה, זה משפט מדהים. ועוד דבר הוא אומר, כל הזמן מדברים על התוכנית החינוכית, שאתמול הציג ראש הממשלה ושר החינוך, ואומרים, בית הספר לא יכול לפעול, אנחנו לא ערוכים וכו' וכו'. צריך להגיד, בכל שנה יש את האופציה לאנשי הוראה, לפעול ביולי, ואני מכירה אנשי חינוך שלימדו ביולי וקיבלו אקסטרה שכר, זה מה שמציע ראש הממשלה, זה לא כזה מורכב. אני מכיר עובדת הוראה שגרה איתי בבית ותוכנת את הצורה בשנה הזאת, עובדת מאוד מאוד קשה, הרבה יותר משנה רגילה, אבל זה עניין אחר. אבל רק הזכרתם את הייעוץ המשפטי פה בריאיון, שמי, אני, את יודעת, יש כמה עיתונים שרוצים לחשוף את הפרוטוקולים של ישיבות הממשלה לניהול משבר הקורונה. כן. ואני אומר לך שהפרוטוקולים האלה יחשפו, אם הם יחשפו, האנשים יראו עד כמה הייעוץ המשפטי על כל צעד ושעל, לא במקומות כמו פה, שפה באמת זה נדרש. נכון. שאלה חוקתית ככבדת משקל. אבל על כל שטות, כולל נטבג, כולל נטבג, הם לא נתנו לממשלה לתפקד. רגע אחד אמת. היו בעד, רגע אחד היו נגד. אמת. והרבה מהתקלות שהיו השנה, לא רק הייעוץ המשפטי, אבל הרבה מהתקלות בגלל הייעוץ המשפטי. אריאל כהנא, תודה רבה שהגעת לאולפן, תודה שרבה שככה ליווית את השידור הזה. באמת, תבוא יותר, תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו לשוחח עם עורך דין גיא בוסי. שלום, שלום. שלום, מה שלומך? נגיד, רק מומחה לדיני מפלגות ומשפט חוקתי. טוב, בוא נדבר על אתמול, אני קוראת לזה הפסילה של הפסילה. הפסילה של ועדת הבחירות, של מה שקבעה ועדת הבחירות אתמול בבגץ, ובעצם הכשרת מועמדותה של אבתסאם מראענה. אוקיי, אבל קודם כל אני רוצה להתחבר לזנב של הדיון הקודם שלך. הייעוץ המשפטי השתלט על כל החלקה טובה, אי אפשר לנהל כאן כלום בייעוץ משפטי, זה גולם שקם על יוצרו, צריך לפתור את זה, אחרת אנו באים. כן. לגבי הדיון באמת של אבתסאם, אכן, בית המשפט העליון בהרכב של 8-1, שוב, צפוי לחלוטין, אישר את המועמדות שלה אתמול. אני חושב שהבעיה היא בעצם קיומו של החוק הזה. אין שום סיבה ששחקנים פוליטיים יקבעו את הכללים מי רשאי או איננו רשאי להשתתף בבחירות שהם עצמם משתתפים בהם. זה נשמע לי אבסורדי לחלוטין. החוק הזה חייב להשתנות כמה שיותר מהר. כן, אתה חושב שצריך לבטל את סעיף 7א? אגב, בן גביר אמר לי אותם דברים הבוקר, זה מעניין. צריך לבטל את סעיף 7א. בוודאי, תנסי רגע, סליחה, תנסי רגע. לחשוב על זה. אני מקדם, מבחינתי, המטרה בעם ישראל, זה לכל נעצים. אני אציע את מורכלתי לציבור. הציבור יחד אם להצביע לי כן או לא. איזה סיבה יש לי לבלום מראש את עצם ההשתתפות, לפי דעתי במקרים רבים. עורך דין בוסי, אני לא יכולה להתעלם. אתה יודע מה, אני איתך בעניין הזה. לפסול את החוק, את ה... לא לפסול, לתקן את חוק יסוד הכנסת ולשנות את העניין הזה, לבטל את סעיף 7א. אבל אתה יודע, אני חייבת להתייחס לעניין הזה ש... לפני שנתיים רק ראינו את הפצילה של בן ארי, השופטים כתבו עליו שהוא נותן שיח לגיטימציה להסתה ולגזענות וכל הדברים האלה. ואתמול, הטיעונים של השופט מינס, כבוד השופט מינס, אני לא יכולה להתעלם מהם, הוא בעצם אומר, מראענה עברה פה על הסעיף הבסיסי של הפרה, כל הסיפור הזה של הכרה של מדינה יהודית ודמוקרטית, בעצם האמירה שלה על זיכרון יעקב, היא הפרה את העניין הזה בהתבטאות שלה.
מה שהשופט מינץ עשה, הוא לקח את ההלכה שאומרת שזה צריך להיות כמות, וקבע שמבחינתו זה איכות, די באמירה הספציפית הזאת. זה כמובן הייתה דעת המיעוט. אבל אני רוצה להגיד כך, אני זכיתי להתמחות אצל כבוד השופט אדמונד לוי בבית המשפט העליון, שבית המשפט העליון ב-2003 פסל את עזמי בשארה, אם את זוכרת. כמובן, הפסילה זה היה 4-7, בסופו של יום מורץ, אבל היו ארבעה שופטים, השופט אדמונד לוי ביניהם, שלא הסכימו לאשר את התמודדותו של עזמי בשארה. אבל גם שם אמרו שזה מתבצע רק במקרים קיצוניים ומרחיקי לכת. עכשיו, אני אומר לך, את נשמעת לי שאת מראיינת את ההגינות שבדבר. נשמע לך שהדברים שאמרה אבתיסאם מראענה, אלה המקרים הקיצוניים והחריגים. אני חושב שהם בתוך גבולות חופש הביטוי, יכול להיות שהם מרתיחים. עורך דין בוסי, אתה רוצה להיות הוגנים? מי שקבע בהחלטה, ואני חזרתי להחלטה של השופטים ב-2019 עם דוקטור בן ארי, שפסלו אותו. אם אתה רוצה להיות הוגן, אז אתה לא יכול לא להכשיר את בן ארי וכן להכשיר את אבתיסאם מראענה. כי כשאנחנו מדברים על מדינה יהודית, כשאנחנו מדברים על מדינה יהודית ודמוקרטית, ויש פה מישהי שרוצה להיות חברת כנסת שאומרת שצריך להרוס את זיכרון יעקב ולהעביר את תושביה שיחזרו לפולניה וארצות הברית, אז כן, יש פה ערעור על המדינה היהודית והדמוקרטית. אני חושב שזה חמור יותר. אני חושב שהפרקליטות, סלש היועץ המשפטי לממשלה, הניחו פח יקוש בפני בית המשפט העליון במקרה של דוקטור בן ארי. אסור היה לפסול אותו, ולראיה, כל מה שהם אמרו עד היום לא קרה כלום. אני חושב שהוא נחקר פעמיים, כתב אישום לא הוגש. הפסילה של בן ארי, שוב, היא לא כשל של בית המשפט העליון, כי בית המשפט העליון יש רק מה שבפניו. אבל אני אומר דברים קשים, הם כשל מהותי, עקרוני ויוסדי של היועץ המשפטי לממשלה, התגובה שלו בפסילה של בן ארי, משהו שלא הצלחתי להבין אותו מבחינה משפטית, והעובדות מוכיחות שצדקנו, לא היה שום סיבה לפסול אותו. אבל אני אומר מעבר לזה, בואו נבטל את זה, כל מי שרוצה יגיש את מועמדותו, והציבור יחליט במי לבחור. גם אם יש פה, אתה יודע, ואני הולכת איתך, אתה יודע, אמרתי לך, אני מסכימה איתך. הסעיף הזה צריך להיות מבוטל. אגב, אולי הוא יהיה מבוטל, אתה יודע, תלוי איזה ממשלה תקום כאן. אבל אגב, אם בן גביר יגיש את ההצעה לביטול הזה, יגידו שזה בגלל אנשים שהוא מחובר איתם. אז אנחנו עוד פעם ניכנס פה לשיח אישי. אבל אתה יודע, אני אומרת, גם מי שקורא לטרור, אני לא אמרתי, לא משייכת את זה לאבתיסאם מראענה, בסדר? אני מדברת על המקרים הקיצוניים יותר, אפילו הרשימה המשותפת. תומכים בטרור, תומכים במשפחות מחבלים. אז אני אומר, יש לנו דוגמה, עזמי בשארה, כולנו מסכימים שהוא עבריין נמלט, מרגל מתועב ככל הנראה, למה ככל הנראה? מרגל מתועב, אבל הנה, אני אומר, גם הוא צריך לתת לו, להציג את מועמדותו, ירצו ייבחר, לא ירצו לא ייבחר, יש כאן איזשהו מדרון חלקלק שראיתם, הוא נעצר בבן ארי, מדוע? הוא לא נעצר בהי ביאזבק, מדוע? יש כאן מדרון חלקלק שאסור פשוט בכלל לעלות עליו. אז אתה יודע מה, מעבר להסכמה בינינו על ביטול הסעיף הזה, בסדר? יש פה, תסתכל על השופטים, מדובר בגוורדיה, שפשוט אין לי דרך אחרת לתאר את זה. מוטה פוליטית, מתייחסת לעניינים בצורה פוליטית, לא פוסקת לפי החוק. אתה יודע, זה הדבר הכי זועק לשמיים בסופו של דבר. דווקא במקרה הזה, בגלל שהיו לנו 4 מערכות בחירות ברצף, אפשר דווקא לראות את שהשופטים נמצאים בכל מה קשור לפרשנות הזאת, למעט כמו שאמרתי, המקרה של בן ארי, שזה בגלל נתונים שקשורים ליועץ המשפטי לממשלה, יש להם את אותם פסיקות, מינץ לא מקבל את ההתערבות, ויתר השופטים כן מתקבלים. האם את שואלת אותי, האם שופט גם מביא לפסיקה את האידיאולוג שלו, את האני מאמין שלו, במשפט חוקתי, ציבורי ומנהלי, בטוח שכך, אבל אני לא חושב שהמקרה של אבתיסאם הוא משהו שצריך להכריע בעניין הזה. יש לנו מקרים חמורים יותר כמו שאת ואני יודעים. כן, אבל ובכל זאת אני אומרת, בוא ניקח תרחיש, ובן גביר גם העלה את הדבר הזה. אם בן גביר היה אומר שצריך להרוס את אום אל פחם, יש לך ספק אם הוא היה נפסל? תראי, צריך לקחת את הדברים שנאמרו שם בפרופורציה, וההלכה קובעת שצריך להיות מסה קריטית והרבה מאוד מאמרים, ואני לא רוצה להיכנס לגופו של אדם. אתה יודע, מסה קריטית, אגב, אני חייבת לעצור אותך, כי מסה קריטית, אני קראתי את הדברים של השופט מינץ, והוא התייחס שם למסה קריטית, אני הרגשתי שהוא קצת בהלצה, כי אתה לא באמת צריך מסה קריטית, זה לא כתוב בחוק, זה איזשהו עניין שהתגבע בפסיעה של כסיף, או בהכשרה של כסיף. אין פה עניין של מסה קריטית בחוק. אין ספק שקריאה של החוק
אומרת גם במפורש וגם במשתמע. אני מסכים איתך, אבל מהרגע שהחוק הזה הגיע לשבת ביקורתו של בית המשפט העליון, במקרה הזה הנשיא אהרון ברק, הוא קבע שבמשתמע הכוונה למשהו חריג, שצריך להיות בלשת ולהראות פעילות שהדברים האלה מתבצעים. אנחנו אין לנו מה לעשות מלבד להרכין ראש אחרי שההלכה נקבעת, אבל אני מסכים איתך שהפרשנות כאן, לאור לשון החוק המאוד ברורה, היא מאוד מאוד רחבה. עורך הדין גיא בוסי, נשתמע עוד הרבה, תודה רבה, היה מעניין. תודה, תענו, תודה רבה לך. הפסקת פרסומות קצרה, עורך דין פיני פישלר מיד יהיה איתנו, תחזרו אלינו אחרי הפרסומות. חזרנו, עורך דין פיני פישלר, שלום. ערב טוב, אפשר רק הערה אחת? לונג טיים, בטח, בטח. אני רציתי, שמעתי רק את הסיפה של חברי עורך דין גיא בוסי. רגע, רגע, אני אציג אותך קודם כל, פישלר, פישלר. ממייסדי תנועת אומץ, יושב ראש משותף של ועדת במשטרה בלשכת עורכי הדין, וגם מחבר הדוח לואי דה פינס. כן. זה באמת לא חשוב, אנחנו כולנו בשר בדם. לי זה חשוב, לי זה חשוב, כן. לחברי גיא בוסי, כן. כדאי רק לקרוא היטב, לא רק למשפטנים, גם לציבור שצופה בך, את דעת המיעוט של כבוד השופט מינץ אתמול. Mm-hmm. זה האיפכא מסתברא שאותו תלמידים צריכים ללמוד באקדמיה. פשוט לקרוא וללמוד ולהפנים. כי דעת המיעוט הזו משדרת מבחינתי את הדבר הכי חשוב, מדוע כן היה צריך לפסול. Mm-hmm. אבל יבוא יום, זה ייקח שנים, ואולי פעם יאמצו גם את דעת כבוד השופט מינץ, דעה מאוד חשובה, לפחות לאקדמיה, לסטודנטים, למשפטנים בינינו. ואומר שם מינץ, אני ממשיכה איתך עוד רגע, אומר שם כבוד השופט מינץ, בגפי, בגפי אני בדעה הזאת. ממש הוא כותב את הדברים האלה, הוא גם לוקח, אתה יודע, אפילו דברים ממגילת אסתר. מדם ליבו. כן, כן, כן. כן, ובאמת, הסיפור הזה של התרחיש האפוקליפטי, אותו ציטוט של אבתיסאם מראענה על הריסת זיכרון יעקב, אומר שם השופט מינץ, ואני לא מבינה איך רק השופט מינץ אומר את זה מתוך תשעה. זה באמת העניין הזה של ערעור על המדינה היהודית והדמוקרטית. זה בדיוק הסיפור הזה. את יודעת, לימים עושים תוכניות בטלוויזיה על שופטים שמדברים מבית המשפט העליון על הפסיקות שלהם. כן. יום יבוא ויגידו כמה שופטים, סליחה, טעינו. כן. כמו שהנשיא ברק אמר עכשיו באחת התוכניות. אתה לא חושב שזה... אני חושב שחייבים ללמוד את דעת המיעוט הזאת. פישלר, אתה מכיר את מערכת המשפט מספיק שנים, זה לא קרוב אלינו. אני לפחות מאמין. טוב, עברו 5 שנים מאז פרשת הממד החמישי פרצה לחיינו בדוח של מבקר המדינה. והנה אחרי 5 שנים, פרסום היום, אלי סניור בוויינט, ניתן לו את הקרדיט, על בדיקה של הרשות להגבלים, צריך להגיד, רשות התחרות לשעבר, באחד ממחשבים של צו חיפוש, באחד ממחשבים של בכירים בממד החמישי, חברת הממד החמישי. נכון, צריך לתת את הקרדיט לחברי אלי סניור, הוא קיבל ממני את המסמך, ואל תשאלו אותי מאיכן. אגב, זו לא בדיקה, אני רוצה לתקן אותך. אוקיי. זו חקירה. ברגע שמגיעים לבית משפט ומבקשים צו, ויש את הפרוטוקול, אז זו כבר לא בדיקה, זו כבר חקירה. והחקירה הזו, אני מזכיר לכם, נמצאת בידי הרשות לתחרות מזה 9 חודשים. ואני לא מבין מדוע חבלי לידה של 9 חודשים בידי הרשות לתחרות לקבל צו כזה. אני חושב שהשיעוי הזה מדבר בעד עצמו, ואני לא צריך לספר לכם מה יכולים לעשות חשודים, מהלך 9 חודשים ולכו אחורה, כפי שאת אמרת, כן. מאז פרוץ הפרשה, דוח מבקר המדינה. צריך להגיד, אגב, אני מזכיר תשעה לכם, חודשים, תשעה את... חודשים ברשות לרשות להגבלים עסקיים, אבל הרבה לפני, במשטרה שעבר לפרקליטות וחזר למשטרה, זאת אומרת, זה בדיוק. התיק הזה שכב, אני מזכיר לכם, ביחה, אצל תת ניצב יואב תלם. Mm-hmm. ואני מזכיר לכם שאני צעקתי וזעקתי, התיק הזה לא יכול להיחקר במשטרת ישראל. תפקיעו את החקירה הזו מידה של משטרת ישראל. למה? מכיוון שרוני אלשיך היה מפכ"ל משטרה, הוא היה הבוס של להב 433, גם של okay. יואב תלם. בוודאי. ומשטרת ישראל, לפחות לכאורה, מעורבת עד צוואר בפרשה הזו. ולכן דן אלדד, ממלא מקום פרקליט המדינה, כאשר העביר את התיק ליחה,
עשה חשיבה מחודשת, והתיק הזה הופקע מידי יחה, והועבר לרשות לתחרות. נזכיר. מאז גררו רגליים, והנה הגיע הפרוטוקול הזה, והפרוטוקול מעיד ומלמד, שהנה ישנה איזושהי תזוזה. אני ביקשתי עלו להביא באמצעות אותה ידיעה עיתונאית חשובה היום, את הביתה, סליחה על הביטוי, פעם אחת תתחילו לזוז. אי אפשר לי... יערה, לא כן. לגרור אותנו חלילה למישור הפוליטי. אז רגע, אנחנו נדון גם פוליטי. בזה, פישלר, אנחנו נדון גם בזה. אבל אני רוצה לשאול אותך לפני, כדי שהצופים יבינו, ואני אגרור אותך למישור הפוליטי, ראיתי מה הגבת לי היום, ואנחנו נתווכח על זה. אבל זה בסדר, זה רגע בצד. מה הסמכויות של הרשות להגבלים עסקיים? איזה דברים הם יכולים לעשות? אנחנו יודעים מה הכלים של המשטרה, אנחנו יודעים מה הכלים של הפרקליטות. מה הכלים שלהם? אותם כלים בדיוק. זה גוף חקירה לכל דבר ועניין. כאשר אמור להיות שם פרקליט מלווה מטעם הפרקליטות, והיא צריכה אחרי חקירה וליקוט או איסוף ראיות, להביא תיק או מוצר מוגמר בפני הפרקליטות, ואז גם היועץ המשפטי לממשלה, מכיוון שמדובר פה בבחירים, את יודעת, זה לא רק גנץ, זה רם בן ברק. צריך להגיד, אחיו של ממלא מקום המפכ"ל הקודם גם היה מעורב, ולכן מן הסתם הדבר הזה לא היה נחקר במשטרה, גם את זה אמרנו כן. ועוד ממלא מקום מפכ"ל, ועוד מפכ"ל, יש בידי את כל השמות, אנחנו יודעים, מכירים, מלווים את הפרשה. הדברים האלה לצערי ייקחו זמן. הדברים האלה היו צריכים להתחיל הרבה קודם. אבל ככה זה, כשרוצים, אז את השכנה שלך חוקרים בארבע בבוקר ומדבקים על דלתה יום אחרי התלונה. וכשלא רוצים, ואת רואה את זה, ואתם רואים את זה, הצופים, אז גוררים רגליים. עכשיו, פישלר, בוא נדבר לעניין הפוליטיקי. תראה, אני לא יכולה להתעלם מהמערכת הפוליטית. הרי הסיפור הזה, צריך לומר, קודם כל, לפני הכל נגיד, נכון לעכשיו בני גנץ לא חשוד, וממשיכים להקפיד ולומר את זה. עכשיו, אתה בישרת לי פה שהמסמך הגיע מידך, אני לא ידעתי, ודווקא זה עוד יותר מחדד לי את השאלה. איך זה יכול להיות שחמש שנים, לא נעשה שום דבר. אני ראיתי את המסמך היום שהתפרסם בוויינט. זה מסמך מ-22 בפברואר. מ-22 לפברואר. יפה, זה אומר ש... לפני כבוד השופטת כוכב הלוי. יפה, זה אומר שמישהו לקח החלטה ב-22 לפברואר להגיע לפני כבוד השופטת, ולא דקה לפני זה. תסביר לי, פישלר, איך אני יכול לנתק את העניין הפוליטי, ואני אתן את התיאוריה שלי כדי שגם הצופים והצופות יבינו. בבקשה. כתבתי את זה היום בטוויטר. אני טוענת שהמערכת המשפטית, תקשורתית, פוליטית, מחוברים יחד אחד בשני, ומישהו שרוצה להניע ולהזיז את בני גנץ מהמערכת הפוליטית, הציף את עניין הממד החמישי בדיוק עכשיו, רגע אחד לפני הבחירות, האלה שבני גנץ עלול לסכן מנדטים משמעותיים במחנה השמאל, מחנה רק לא ביבי. אני מכבד את דעתך, אבל את יודעת, אני קצת ילד נאיבי בן 66, כן. ואני רוצה לתת כבוד למערכת המשפט, שהיא לא כזו רעה ומפלצתית כפי קונספירציות כאלה שאנחנו יכולים ואנחנו עוקבים באינטרנט וכולי, שבאמת קיימות, איך אנחנו קוראים לזה? דיפ סטייט. דיפ סטייט. אז אני לא פוסל, כן. כי תמיד אני אומר שבמדינת ישראל הכל יכול לקרות. אבל אני מכבד את המערכת הזאת. חמש שנים. אני, לא, צריך להיות הגון. נו. זה רק שנתיים, ה-27 למרץ 2019, יצא דוח מבקר המדינה השופט שפירה. כן. הפרשה נולדה חמש שנים, אבל הממצאים של כבוד השופט שפירה, יוסף שפירה, מה-27 למרץ 2019. לכן, סך הכל, אנחנו בני שנתיים בפרשה הזאת. אני מניח שהכל היה בשושו, אלמלא הוצאנו את המסמך הזה היום. ואת יכולה להאמין לי, אני מוכן ללכת לפוליגרף, שאני הוצאתי את המסמך הזה היום לא בגלל גוון פוליטי. לא, אתה לא האשמתי אותך. חלילה לא האשמתי אותך, ממש לא. אלא רק מתוך מניע אחד. כן. חבר'ה, אם זה לא יהיה בחוץ ובתקשורת, הפרשה הזאת תיגרר עוד 400 שנה. כדאי שתתחילו להזיז את עצמכם, כי הפרשה קשה וחמורה. עורך דין פיני פישלר, לא האשמתי אותך ולא את אלי סניור, אם היה פה איזושהי שאלה, אז אני ממש לא, זו לא הייתה הכוונה שלי, ותודה לך. אני רק הערה אחרונה, אני מזכיר לכם. לסיום, יש לי 20 שניות, כן. 20 שניות. כן. רוני אלשיך קרא למוצר הזה שהוא אוויר, Game Changer, והחושים שלו לריח לא עבדו בפרשה של מוצר שלא קיים. הוא לא קרא לו. לא לשכוח. עורך דין פיני פישלר, נשמע עוד הרבה, תודה רבה. תודה. אנחנו סיימנו להיון, אחרינו עודד מנשה, ואנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 16:00. בזמן כנסת. תודה שהייתם איתנו.